לו כאן מהאוטו. נערכתי כבר. יש למטה. יש פה. עד שתיים. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הדברים שנאמר יהיו לרפואת ג'ודי הודיה בת שלי, רפואה שלמה, זרע חי וקיים לתהילה ברכה בת שרה, ולעילוי נשמת המנוח עזרי בן חסיבה מנוחתו עדן. לא תיקום ולא תתור את בני עמך. כשמתבוננים בכוחות האדם רואים דבר פלא, בכל אדם יש את הכוח להטיב לזולתו, ואפילו האדם הפחות ביותר יש לו הרגש של חסד. טבעו תכונתו מכריחים אותו לעשות חסד, עד שמוצאים שאפילו גזלנים ורוצחים, אפילו שנמצאים בבתי מאסר, מכל מקום עשיית חסד לא נעדר מהם.
ואפילו מוכנים למסור נפש אחת בעבור חברו. איך זה? אלא ודאי שהכוח של ההטבה להיטיב לזולת מונח בטבע האדם ואפילו הפחות ביותר. הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו בחסד, עולם חסד ייבנה, והקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצורה כזו שנזדקק אחד לשני. זאת אומרת, בני האדם הם מדיניים, לא כמו בעלי החיים שהם פרטיים. בני אדם צריכים ויכולים לחיות רק בחבורה. הבדידות משגעת האדם, והוא גם לא יכול לחיות לבד כי הוא נזקק לאחרים. לכן יש ריבוי מקצועות ואין יכולת באדם לחיות בצורה נורמלית תרבותית אם לא יזדקק לחבריו. אחד נגר, ואחד אינסטלטור, ואחד חשמלאי, ואחד חקלאי, ואחד עיקר, ואחד בנקאי, ואחד כזה והשני אחר, ואי אפשר להיות הכל. אם אדם היה צריך רק לחרוש ולזרוע ולקצור 11 מלאכות עד שהוא מקבל את הפת, ואחר כך לבשל והכל, כל היום היה עסוק רק בזה, מתי היה תופר בגדים, מתי היה חי, איך היה מתקיים, איך היה נע ממקום למקום. רק אם הוא יחיה חיים פרימיטיביים של בעל חי יכול להיות שהוא יסתדר. אבל עולם חסד ייבנה. זאת אומרת שאנחנו בטבע שלנו, בתכונות שנברנו, להיטיב לזולת. וכשמתבוננים באמת בכל המציאות, איך הקדוש ברוך הוא סידר את הבריאה בכל חיי האדם, רואים שהאדם אמנם משתדל מאוד לעשות בעבור עצמו, אבל רוב הזמן הוא פועל בשביל אחרים. אדם פקיד, למה הוא עובד? בשביל עצמו, שיהיה לו פרנסה. אבל יום, רוב היום מה הוא עושה? משרת אחרים. נהג, נהג אוטובוס, בשביל מה הוא עובד? שיהיה לו פרנסה בסוף החודש. ואת מי הוא משרת כל היום? את האחרים. וככה יוצא שכל אחד, אפילו אם דואג לעצמו, רוב הזמן הוא משקיע בשביל אחרים. זאת אומרת שחיי האדם ומציאותו הכל בשביל אחרים, בכל התפקיד שלו הוא רק לזולתו. עיקר בריאת האדם היא לזולתו. כמו שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב לכל, ולקדוש ברוך הוא אין שום הנאה ממה שהוא עשה, הוא לא חסר הנאה. טרם בריאתנו הוא היה מלך, ואחרי הסתלקותנו הוא יישאר מלך, ואנחנו לא חסרים לו. אלא הוא טוב ומטיב ורצה להטיב, ולכן ברא בריאות וברא אותם בדומה לו, הכי דומה לו. דהיינו להיות נותנים בעיקר ולא מקבלים. בעלי חיים בדרך כלל הם מקבלים ולא נותנים. הב הב, הב הב יאמר לך, מקשקש בזנבו, הב הב. אבל בן אדם, נוח לאדם בקו אחד משלו, מתשעה קבין של חברו. אדם מעדיף לתת מאשר לקבל. זה טבעו של האדם. יש אגואיסטים, אבל זה לא עוזר להם הרבה, כי גם למרות שהם אגואיסטים, רוב הזמן הם משקיעים בשביל הזולת. ואם נתבונן בתורה, נראה שיש בה שני סוגים של מצוות. בין אדם למקום, ובין אדם לחברו. מאיפה המצוות של בין אדם לעצמו? אין דבר כזה. בין אדם למקום, בינך לבין הבורא, ויש מצוות בינך לבין חברך. אבל מצוות בינך לבינך אין. זאת אומרת שהעיקר זה בינו לבין חברו ובינו לבין קונו. עד שכל סדר נזיקין בגמרא
זה רק איך להיזהר שלא לפגוע בשל חברו, לא להזיק את חברו. עד שאמרו חכמים זכרונם לברכה שמוטב לאדם שישליך עצמו לכבשן האש ואל ילבין את פני חברו ברבים. מה, בגלל שהוא קצת יהיה סמוק אז האדם צריך להסתרף באש ושלא יהיה סמוק? מה, סמוק זה יותר חמור מאדם שנשרף ונהיה גחלים? כיוון שכל עיקרו של אדם בשביל חברו לא להזיקו אלא להטיב לו, אז אם אתה מלבין את פני חברך ברבים אתה מאבד את עיקר התכלית שלך, אז כדאי שתשרף. מוטב לאדם שישליך עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים, כי הוא מאבד את התכלית שבשבילה הוא נברא. אם נבראת לזולתך, מה אתה עושה? מלבין פני חברו זה אביזרא יהוד, שפיכות דמים. יש שפיכות דמים, יש אביזרא יהוד, שזה היוצא משפיכות דמים. כמו שיש אב מלאכה ויש תולדה. לשפוך את דמו של אדם לא צריך סכין. גם אם מלבינים את פניו והדם שלו נעלם, זה גם כן מין של שפיכות דמים. בפעמים זה יותר גרוע מה שאדם נהרג. מכל מקום הרמב"ן מסביר את המצווה ואהבת לרעך כמוך. אז קודם כל לא תיקום ולא תיטור, פירושו של דבר כי אדם נברא להטיב ולא לנקום ולא לתור. מה זה לנקום? אתה הולך לחבר אומר תלווה לי, תשאיל לי מגל, הוא אומר אין לי. למחר הוא בא אצלך אומר תשאיל לי מגל, אתה אומר גם לי אין. זה נקמה. יש לך ואתה אומר גם לי אין, זה נקמה. מה זה לא תיטור? תשאיל לי מגל, אין לי. בא אצלו למחר אומר תשאיל לי מגל, אומר אני אשאיל לך ואני לא כמוך. אתה רואה? זאת אומרת שהוא נותר לו את זה בלב, שומר לו את העניין בלב. גם זה אסור. הוא לא בסדר? מי אמר שאתה צריך להיות לא בסדר? אומר הרמב"ן, מצוות ואהבת לרעך כמוך, לא יקבל לב האדם שיאהב את חברו כאהבתו את נפשו. ברוב בני אדם לא ייתכן שבני אדם יאהבו את הזולת כמו שאוהבים את עצמם. אלא צוותה התורה שיאהב את חברו בכל עניין כאשר יאהב את נפשו בכל הטוב. זאת אומרת, אם אתה מסודר בחיים, יש לך דירה טובה, יש לך רכב מצוין, יש לך פרנסה בשפע, אתה חכם ונבון, הבריות אוהבות אותך, אתה צריך לאהוב את חברך כמוך. פירושו של דבר שאתה תהיה מוכן שיהיה לו כמו שיש לך. זה ואהבת לרעך כמוך.
ויתנו ויסעו ויחנו. הערב לרפואת הודיה יהודית בת שלי, רפואה שלמה.
ואהבת לרעך כמוך, אומר הרמב"ן שאי אפשר שאדם יאהב את חברו כמוהו ממש. אלא מה הכוונה? כשם שאתה שמח בכל מה שיש לך, כך תהיה שמח בכל מה שיש לחברך. אבל בדרך כלל אדם יכול להיות בעל מדרגה ולהיות שמח של חברו יש עושר, אבל הוא לא כל כך שמח שהוא גם חכם. עושר, נו, לא נורא, הוא עבד על זה, מגיע לו. אבל חוכמה, ואם אדם יחפוץ שיזכה רעהו שהוא אוהב אותו מאוד, שיהיה עשיר, חכם, נבון, אהוב על הבריות, שלא יחסר לו כל, תמיד אבל הוא ירצה שבמשהו, במשהו יהיה יותר מעליו, במשהו. אחד קנה משקפיים, בחברו קנה גם משקפיים, אותם משקפיים. הוא אומר לו, אותם משקפיים, איפה קנית? הוא אומר לו, פה. וכמה עלה לך? הוא אומר לו, 200 שקל, שלי 180. ואם לשניהם היה ב-200 שקל, אומר לו, איפה אתה קנית? אומר, אצלי יותר קרוב, פה קרוב לבית. משהו צריך למצוא שהוא במשהו הרוויח יותר מנו, טוב מנו, חכם מנו, הצליח להשיג את זה יותר זול, משהו. אבל התורה ציוותה שלא תהיה פחיתות הקנאה הזאת בליבו. אפילו הכבץ הקטן הזה התורה לא רוצה, אלא יאהב ברבות הטובה לחברו כאשר עושה לנפשו. כמו שהוא קונה משהו טוב, הוא שמח ואין לו ביקורת על עצמו, ככה על חברו. ככה התורה רוצה, בלי פחיתות הקנאה. כמו אהבת דוד ויהונתן, שהוא אהב אותו כנפשו. יהונתן אהב את דוד כנפשו, לא כאהבת נשים, שזה אהבת בשרים, אלא אהבה אמיתית, אהבת נפש. מה זה אהבת נפש? שאול היה מלך, יהונתן בנו יורש את המלוכה ממנו, ויונתן הסכים לתת את המלכות לדוד רעהו שימלוך תחתיו. זה אהבת נפש, בלי שום הבדל וחילוק. כמוך ממש. מה לי אני, מה לי אתה, מה זה משנה ממנך? אתה ראוי, תהיה אתה. זאת האהבה שמצווה התורה, ואהבת לרעך כמוך, שתשמח בכל הטוב לחברך בלי שום פחיתות של קנאה. זאת אומרת, עיקרו של הציווי הוא שישווה בדיוק חברו אליו. זאת אומרת, לא יהיו שום עיכובים של אהבת עצמו בינו לבין חברו, עד כדי כך שיוכל לתת מלכות שלו לחברו. ובאמת חכמים זיכרונם לברכה אומרים, כשאדם מגיע לעולם האמת, שואלים אותו אחת מן השאלות, המלכת את חברך עליך? המלכת את חברך עליך? זאת אומרת, אתה צריך להיות במצב שאתה רואה את החבר שלך כמו מלך עליך. המלכת אותו עליך? מי יכול להצביע פה ולומר, אני המלכתי את חברי, את שכני, את רעי, את מכרי עליי? לא בדבר אחד אמרת לו, טוב, אתה תשב פה, עושה לו טובה. לא, המלכת כמו מלך ונתין, כמו מלך ועבד, כמו מלך ושר, המלכת.
כמו ששואלים, המלכת את קונך עליך? יא וואי וואי. זאת אומרת, הדרישה של התורה מאיתנו היא שהחבר והרע והעמית יהיו שווים אלינו ממש, ונשמח בהם שמחה גדולה בכל מה שהשם משפיע עליהם לטובה. רואים כאן יסוד גדול ונורא, שמצד יצירתו, תכונתו ומהותו של האדם, זה רק לזולתו. למים יש טבע לרדת ממקום גבוה למטה, לאש יש טבע שהיא עולה תמיד למעלה, ולאדם יש טבע להיות לזולתו. אם מים עולים למעלה, זה כבר לא מים. אין דבר כזה מים עולים למעלה, חוץ מעדים. מים ממש עולים למעלה, אין דבר כזה. אש יורדת למטה, אין דבר כזה. רק אש ממית, רוחנית. אבל אש פה, רק עולה למעלה. באדם שהוא לא לזולתו, הוא לא בן אדם. אומרים לאחד, תביא לי את זה. הוא אומר, לא רוצה לתת לך. הוא אומר, אתה לא בן אדם. איך הם צודקים? איך הם צודקים? זה באמת לא בן אדם. בן אדם זה לזולתו, ואם הוא לא עושה לזולתו, הוא לא בן אדם. פשוטו כמשמעו, הוא לא בן אדם. כי בן אדם נברא לזולתו, וזו התכלית. לכן מוטב לאדם להשליך עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. זה לא בן אדם. הייתה עיר אחת שקראו לה סדום. הקדוש ברוך הוא התרה בהם 50 שנה. 25 שנה התרה, לא שמעו. 25 שנה הביא עליהם ייסורים שונים ומשונים, לא עזר. בסוף הקדוש ברוך הוא שלח מלאכים לשרוף את סדום ועמורה. מה נשאר מסדום ועמורה? ים המלח, ים המוות. מהיום כל החולים הולכים להתרפא בים המוות על חשבון הרשועים של סדום ועמורה. למה הקדוש ברוך הוא בסוף מחק אותם מהעולם? כי הם לא היו בני אדם. הם לא הסכימו לעשות חסד. מי שעשה חסד, הרגו אותו. הייתה ריבה אחת, נערה, שפעם אחת האכילה עני מפיתה, עובר אורח שנקרא בדרך, והאכילה אותו. מה עשו לה בעונשה? לקחו אותה, מרחו אותה בדבש, כפתו אותה והשאירו אותה ככה, באו דבורים והרגו אותה. זה היה עונש שלה בגלל שעשתה חסד. זה חוקי סדום. אז כל זמן שהמים, כל זמן שהמים יורדים למטה, אפילו אם הם עכורים, מלוכלכים, מטונפים, שרוחים, והם יורדים למטה, עדיין שם מים יש עליהם. אם האש עולה למעלה, אפילו שהיא לא אש נקייה, אפילו שהיא שונה ומשונה וצבעיה השונים, מלאת עשן, היא עדיין אש. אם בן אדם מלוכלך, מטונף, פושע, עבריין, אבל הוא עדיין עושה חסד עם הזולת, עדיין שם אדם עליו. אבל אם הוא אדם נקי נפש, יפיו, אבל הוא לא עושה חסד עם אף אחד, לך תעבוד, תמצא לך פרייר אחר וכן הלאה, זה לא בן אדם. זה איבד צלם אדם. זה לא בן אדם. זה מקולקל טוטלית. סדום היו כאלה. ברגע השם, שהשם ראה שאין להם יותר נתינה, אז הקדוש ברוך הוא עשה להם מבצע נטילה
ולקח אותם לשמיים. זאת אומרת, אדם נברא לתת. אם לא, הוא מקולקל. ואם הוא מקולקל, אין לו זכות קיום. זאת אומרת, כל תור האדם זה על מנת לעשות כן. מכאן נוכל להבין דבר מדהים. כתוב, שניים הולכים במדבר, שניים הולכים במדבר, ויש להם קיטון אחד של מים, והוא לא יספיק לשניהם בשביל לחצות את המדבר. אם אחד מהם ישתה את כל הקיטון לבד, הוא יצליח להגיע עד הקצה. אבל אם הם ישתו שניהם בשווה, שניהם ימותו במדבר. מה אתם אומרים? מה הדין? מה? אחד ישתה. אתה אמרת אחד ישתה. ואתה אמרת שניהם. אתה אומר אחד ישתה. אני אצייר לך ציור. אתה והבן שלך נמצאים במדבר. יש לכם, אחד ישתה הילד, והילד יסכים, יגיד, מה אבא ימות? מה אבא ייתן לי לשתות ואני אראה את אבא שלי מת? אני שואל, אבל גם הילד אומר כמוך, מה, אבא שלי, אני אתן לו למות ואני אשתה? אבל שמת לב מה עשית? אמרת, אני נותן את החיים שלי בשביל השני. והבן יגיד, אני נותן את החיים שלי בשביל השני. כי זה בטבעו של אדם, ישתו שניהם ימותו. כי זה מצד טבעו של האדם, מצד טבעו של האדם, זה טבעו. רגע, אנחנו מרגישים את זה חזק, בן ואב ובת ואם. אבל אנחנו עדיין לא במדרגה שמרגישים גם עם חבר. אבל מצד האמת, ככה היה צריך להיות, כי זה טבעו. רק התורה גילתה לנו דבר. וחי אחיך עמך, עמך אבל. אם לא, חייך קודמין. זאת אומרת, במצב כזה, חייך קודמין, באחד יחיה והשני ימות. אבל זה היה צריך גילוי של התורה בפסוק. שיאמר לנו שחייך קודמין, לא ימותו שניים, אומרת התורה, אחד רק. אבל מצד הטבע של האדם, זה שניהם ימותו. דבר מדהים. לא, זה חווה אמרה. חווה אמרה, מה, אני אמות לבד? אז היא הכילה את אדם. זאת אומרת, מכל מקום רואים מפה יסוד גדול שהאדם נברא בשביל הזולת. לפי זה ברור מה שאמרו חכמים זכרונם לברכה בגמרא, שקולה שנאת חינם כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ואיך זה מובן לנו? אלא מאי? שנאת חינם היא ההפך של כל מציאותו של האדם. היא מהפכת את השורש לגמרי. שנאת הבריות, שנאת חינם, נובעת מאגואיזם, מאהבת עצמו. כשאדם אוהב את עצמו, אז ודאי שהוא לא אוהב את חברו. ממילא הוא שונא את זולתו. ובפרט אם זה בא על חשבונו. בכל יום בת קול יוצאת ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנין הבני. בחנין הבני די לו בקו חרובים מערב שבת עד ערב שבת. זאת אומרת, היה צדיק גדול מאוד, צדיק יסוד עולם, קראו לו רבי חנינא בן דוסא.
ברבי חנינא זה הייתה יוצאת בת קול כל יום ומכרזת שכל העולם כולו ניזון בזכות בשביל חנינא בני. לא כתוב בזכות, כתוב בשביל. אומרים חכמים, בשביל של חנינא בני. לכל אדם יש צינור שפע שיורד מהעולם העליון וממנו הוא ניזון. יש צינור השיבר הראשי, מה שנקרא, שממנו יורד לכולם. זה היה חנינא בן דוסא. בחנינא בני די לו בקו חרובין מערב שבת עד ערב שבת. הוא גם לא היה אוכל מאכל של בני אדם. מי אוכל קו חרובין? מי אוכל חרובין? מערב שבת עד ערב שבת הוא אוכל חרובין? זאת אומרת הוא לא נהנה משום דבר על חשבון הזולת. גם שכל העולם היה אוכל בזכותו, הוא היה אוכל מה שלא על חשבון זולתו. כזה צדיק. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. היו 10 עורכי דין מעונבים, חליפות, עם ג'ל בסערות, קפיצים, עגיל, תיק, מאגוני, יושבים, סעודה עסקית. הביאו להם עוגה, והמלצר היה חכם, הוא לא אהב את אליהם עניבות. הוא חתך את העוגה ל-11 פרוסות, והם 10. אז כל אחד בנימוס עם המזלג העביר לו לצלחת פרוסה. אכלו אותה לאט לאט ונשארה פרוסה אחת באמצע, והם מדברים על עסקים וכולם לוטשים עיניים על הפרוסה האחרונה, והוא רואה איך כולם מסתכלים על הפרוסה הזאת, והוא החליט לקבות להם את האור. קיבת האור, איכשהו קיבת האור, שמעו הדליק את האור. הוא ראה אחד שנעץ את המזלג שלו בפרוסה, ב9 נעצו ביד שלו את המזלגות. זה כל אחד אוהב את עצמו. אף אחד לא אמר בכבוד, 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 בכבוד. כולם חיכו לרגע ההזדמנות וטוס ישר. זאת אומרת, שנאת הבריות זה נובע מאהבת עצמו על חשבון זולתו. לכן אמרו חכמים ששקולה שנאת חינם כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. וכיוון ששנאת הבריות, שנאת חינם, היא הפך התורה, כי התורה מצווה ואהבת לרעך כמוך, ממילא עבירה זו שקולה כנגד כולם, כנגד העבירות הכי חמורות. והיא גם השורש לשפיכות דמים, לעבודה זרה ולגילוי עריות, כי זה אהבת עצמו על חשבון זולתו. והנה בבית ראשון היו 3 עבירות: שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. ואחרי 70 שנה שחרב הבית בעבור זה, נבנה מחדש. אז היו בגלות 70 שנה, ואחר כך נבנה בית שני, עלו מן הגלות. ובית שני על מחרב, על שנאת חינם. וכמה עבר מאז? למעלה מ-2,000 שנה, ועוד לא נגאלנו. מה מעכב שנאת חינם? מה יכול לבנות את בית המקדש השלישי? אהבת חינם. ואהבת לרעך כמוך. כמוך ממש.
זאת אומרת, אדם צריך להבין את הדברים האלה. ויש דבר מדהים שהספורנו מסביר בפרשת אחרי מות, או כמו שלמדנו בפרשה, כל פרשת עריות שבתורה, הוא מסביר כך: בהיות שאר בשר מוכן מאוד, שאר בשר זה הקרובים, כיוון שהקרובים הם מוכנים מאוד, דהיינו נמצאים בסביבתנו תדיר, והערעור והתענוג בו רב מאוד, כיוון שהאדם נמצא בסביבה אז תמיד הוא שוזף את עיניו, ולכן אסור לגלות ערווה, כי אמנם תענוג הגלוי בלבד הוא המכוון על הרוב, דהיינו להנות ממראה עיניים בעיקר, לכן אסרה התורה בשאר בשר. למה? אז הוא מסביר, כיוון שזה מכוון לתענוג והנאה, זהו קריטות רחמנא ליצלן. כיוון שכל זה מכוון להנאה ותענוג של עצמו, אז זה להחריד את עצמו מן האחרים, וזה מבהיל מאוד. אבל כיוון שכל ההנאה והערבות של הגוף היא רק לעצמו, זוהי הקריטות שגורמת שהוא עובר על קרת ונחרט מן העולם לגמרי. כי כאדם שחושב רק על עצמו, אגואיסט, אז הוא כמו בסדום ועמורה, וזה מעשה סדום, ואין לו זכות לחיות, וזה קרת. וזהו גם העניין שכתוב שאדם צריך לעשות מצוות לשמה, ולא לעשות מצוות שלא לשמה. למה? מצווה לשמה פירושו של דבר, אני עושה לשם המצווה. השם ציווה אותי, יש ציווי, יש מצווה, יש מצווה, אני מצווה, אני עושה לשם השם. לשם המצווה אני עושה. אבל אם אני לא עושה לשמה, אז לשם מי אני עושה? אני עושה לי. כי המצווה הזאת מכבדת אותי, היא נותנת לי מעמד בחברה, או מחמת בושה, אני נותן צדקה לדוגמה מחמת בושה, לא בגלל לשמה, אני לא דואג לעני, אני דואג לכבוד שלי. לא יגידו שאני קמצן. וכן על זה הדרך. אם זה לעניין פרסום, כבוד, מעמד, לא לשמה, אז אני חושב רק על עצמי. אדם כזה נאמר בגמרא, טוב לו שנהפכה שנייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. אדם שעושה מצוות שלא לשמה, אלא כמו קורדום לחפור בה, להתקטר בכתרה של תורה, להתפרנס על חשבונה, לקבל הנאה כלשהי ממנה, רווח אישי, זה נקרא לא לשמה. טוב לו שלא היה נברא. אז מה קורה? אבל רוב בני האדם הרי לא עושים מצוות לשמה. מה איתם? חכמים זכרונם לברכה מצאו רק עצה אחת, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. אם מתוך לא לשמה בהתחלה הוא לא יכול באמת לעשות לשם שמיים ולשם המצווה, אבל כמו שאומרים יש סבלנות, ממתינים לו עוד ועוד ועוד עד שיגיע ללשמה, אז זה כבר סיבה להחזיק אותו בעולם חי וקיים עד שיגיע ללשמה. שמתוך לא לשמה מדייקים חכמים, שמתוך הלא לשמה, זאת אומרת גם בלא לשמה, בתוך שלה צריך להיות לפחות נקודה, משהו לשמה. אז אם מתוך שלא לשמה הוא בא לשמה, אז כבר מותר להשאיר אותו בעולם, מה שנקרא. אבל אם לא, אם הוא בא רק לקנטר והוא לומד רק על מנת כבוד אישי שלו ולא למען המצווה, מוטב לו שלא נברא. ועכשיו אנחנו רואים דבר מדהים נוסף, שהתחברות בני אדם סביב גשמיות, אין דבר כזה. התחברות סביב רוחניות, יש דבר כזה. לדוגמה, אדם הציל את חברו, היה בים, היה שם מציל, הוא טבע, הרים את הידיים, צעק הצילו, בא המציל הציל אותו. יכול להיות שהמציל הציל באותו שבוע 7 אנשים, אין לו שום קשר איתם יותר.
אצלו הם רק מספר. השבוע הצלתי 7, לפני שבועיים 5, לפני חודש 17 וכן הלאה. אבל אם יש חיבור, חיבור רוחני, חיבור של מצווה, שיעור של תורה, אם יש דבר כזה, נהיה חיבור אחר, חיבור שמאחד בין הנשמות. כי חיבור רוחני הוא חיבור של הנשמה, של הנפש. חיבור של גוף זה פירוד, כי כל גוף הוא נפרד. בנשמות אנחנו יכולים להיות מאוחדים, בגופים אנחנו נפרדים. קוביית שוקולד אחת יכולה להפריד בינינו. אנחנו נריב עליה מי לוקח את השוקולד, מי לוקח את הוואפל האחרון. אבל ברוחניות אף אחד לא לוקח מאף אחד כלום. רוחניות זה לכולם בשווה. הנה אני מדבר, זה רוחניות וזה הולך לכולם בשווה, זה לא על חשבון אף אחד. אבל אם הייתי מחלק עוגות עכשיו, אוי ואבוי מה היה פה. אני הייתי בצבע של העוגה. למה? היה פה דחיפות, חבל על הזמן מה שהיה פה. ואחד היה אומר, לא, אני לקחתי קטנה, תביא לי עוד אחד, תביא לי זה, וואו, איזה בלגה. אבל רוחניות כולם שווים. זאת אומרת, עם ישראל מאוחד סביב דבר אחד, רוחניות. לכן כתוב שהתורה והקדוש ברוך הוא ועם ישראל אחדו, אחדות גמורה. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. אנחנו כמו אחד, אנחנו קומה אחת. אנחנו היינו צריכים להגיע למצב שאם יהודי נפגע היה צריך לכאוב לנו. אם אנחנו לא מרגישים, יש לנו פגם. אם לא כואב לנו על הזולת, אם לא אכפת לנו מהזולת, זה פגם בנו. אנחנו צריכים לעבוד על זה. עוד לא הגענו לבאהבת רעך כמוך. למה? כיוון שאנחנו עדיין לא עבדנו על המידות האלה כראוי. זאת אומרת, בעניין רוחניות אין נפרדים, הכל באחדות גמורה, וכל הנפשות צריכות להיות באחדות. ומה שאני עושה כאן הערב, אני משתדל לאחד את הלבבות לתורה הקדושה. כתוב, כחוט השני שפתותייך ומתברך נווה. אומר שלמה המלך עליו השלום, הדרשן שיושב ודורש לאנשים צריך ששפתותיו יהיו כחוט השני. מה זה חוט השני? אחד נכנס אצל חייט שלא מכיר את מלאכתו ורואה דבר מדהים. הוא לוקח גליל בד יפה, יקר, לוקח מספריים גדולות במיוחד וגוזר חתיכות. הוא נדהם, מה אתה משחית? אבל הוא לא יודע את מלאכתו של החייט. החייט מקבץ את כל הבדים החתוכים, ואחר כך לוקח חוט ומחט ותופר, ואחרי שעתיים יש חליפה. מה עשה החוט? תפר את החלקים הקרועים, חיבר ביניהם ועשה יצירה מושלמת, חליפה. מה התפקיד של הדרשן? כחוט השני שפתותייך, עם השפתיים, לחבר ולתפור את כולם באחדות גמורה סביב התורה כולה. ועל זה נאמר, ומתברך נווה. הדיבור צריך להיות נאה. זאת אומרת, התורה באה ומקשרת את כל הלבבות שנהיה באחדות. מה גורם לפירוד? הגשמיות, הקנאה, התאווה. אלה מפרידים בין בני אדם. לתאווה יבקש נפרד. מי שנפרד מחבריו זה בגלל שהוא בעל תאווה, כי בעל התאווה דואג לעצמו. ממילא הוא נפרד מחבריו כי הוא רוצה להנות לבד. זאת אומרת, לתאווה יבקש נפרד. וכן מפריד אלוף גם נפרד מאלופו של עולם. מה מחבר? רוחניות. בסביב התורה רק ניתן לאחד את כל עם ישראל. עם ישראל היום נמצא במצב שעדיין לא נבנה בית המקדש. ובכל דור שלא נבנה,
כאילו חרב בימיו. למה? למה לא נבנה? כיוון שאנחנו לא רואים. אם היה נבנה, היה חרב. מה הראיה שהיה חרב? זה שהוא לא נבנה. כי אם תיקנו מה שצריך, הוא היה נבנה. אבל לא תיקנו, סימן שאנחנו באותה בעיה, מאותה סיבה שהוא חרב. מה הסיבה שהוא חרב? שנאת חינם. מה התיקון? אהבת חינם. ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, העבודה שלנו צריכה להיות כל הזמן להתבונן איך להטיב לזולת. איך להטיב לזולת. ומהי ההטבה הכי גדולה שיכולה להיות? זה להביא את חברו לא לוילה, לא להביא את חברו למצב שיהיה לו מרצדס, לא להביא את חברו למצב שיהיה שר. מהי ההטבה הכי גדולה? להביאו לחיי העולם הבא, להכניס אותו לגן עדן, להוציא אותו מהגיהנום ולשים אותו בגן עדן. יש הטבה יותר גדולה מזאת? זאת אומרת, עיקר ואהבת לרעך כמוך, זה להביא את האנשים לעשות רצון השם יתברך ולזכות לחיי העולם הבא. אומר רבי יונתן אייבשיץ, מה הייתה שנאת חינם שהיה בדור שנחרב הבית? וכי אתם חושבים שהשנאת חינם הייתה זה שאנשים לא עזרו אחד לשני? הייתה עזרה לזולת, הכל היה בסדר. השנאת חינם הייתה זה שאף אחד לא הוכיח את חברו שישוב מדרכו הרעה, ואנשים הלכו רחמנא ליצלן לגיהנם. זה השנאת חינם. אתה רואה את חברך מחלל שבת, עובר עבירות, אוכל לבנות וטרפות, ואתה לא מעיר לו כלום, אהלן, מה נשמע, כיף, איך אתה מרגיש? והוא הולך לגיהנום, ולא אכפת לך. לא אכפת לך. אם אתה רואה שיש לו אבק פה איזה נוצה, אתה אומר לו, עצור רגע, רק שנייה, אופ, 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 רק שנייה, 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 סתובב, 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 אופ, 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 מחבט אותו, נקה אותו, דואג לו, מה זה חליפה? בגיר. אבל רואה אותו מחלל שבת, אין לו שום בעיה, שום בעיה. שום בעיה. אני שואל לכם שאלה. מה יותר חמור, רוצח או מחלל שבת? שניהם. מה יותר חמור, שאלתי? רוצח! יא בבאי! הנה יש לו חידוש. הוא אומר, תכף נראה, הוא אומר רוצח זה בן אדם לחברו, אז זה חמור, אבל בן אדם למקום שיתבורך יסבול, מה הבעיה? הם יסתדרו, יסידו, אומרים ביידיש, יסידו. כן, מחלל שבת, העונס כלה הכי חמור בתורה. למה? זה כופר באלוקים ובתורה כולה. מה זה שבת? שביתה ממלאכה. פירושות, למה אני שובת ביום השביעי? כי אני מעיד ומודה שהקדוש ברוך הוא ברא בשישה ימים את העולם, ובשביעי שבת. אני מודה, אני מעיד. אני גם עומד בבית הכנסת עם כולם ואומר, יום השישי, ויכולו השמיים אור עשו חול סבום. ויכל אלוקים ביום השביעי מכל הקדוש, וישבות ביום השביעי מכל הקדוש עשה, ויברך אלוקים את יום השביעי קדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. אני מעיד בבית הכנסת עם כולם בעמידה, עדות. אני גם בקידוש מעיד. יום השישי עוד פעם. גם בני המשפחה צריכים להעיד. ואם אדם לא שומר שבת, הוא כופר שהשם ברא את העולם בשישה ימים ובשביעי שבת. עכשיו בואו נבין. אם יבוא רוצח, עכשיו תפסו רוצח, שחררו אותו לשישי שבת, אחרי 8 שנים.
והוא בא לבית הכנסת, מי יהיה מוכן לשבת לידו? בוא בוא שיקי, בוא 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 לידי, בוא מותק רוצח מתוק, בוא בוא שב לידי, בוא אני אקנה לך מפטיר. כן, למה יש לו קול? הוא יודע לצלצל. זה רוצח מסלצל, זמר. מישהו יקרב אותו אליו? אם אחד כבר מהבושה כבר לא נעים לו, יגיד לו כן, שבות שלום, יאללה, ודרק, הלך. אבל אם זה מחלל שבת, אשריך, איך טרחת ובאת עד פה? איפה חנתת אותו? אין בעיה, שב, בטח גורביהו, ואל תרחקהו, כן, למה לא, בוא מותק, בוא זיסי, זיסי, בוא. מה זה? כל היוצרות התהפכו, התהפכו, הכל התהפך, זהו, הכל התהפך. למה? כי אנשים לא יודעים מה מותר, מה אסור, היוצרות התהפכו. אדם שאוהב את חברו, אומר לו, תשמע נשמה, מה הבעיה שלך? לנסוע? מה אתה נוסע? בוא תהיה אצלי שבת, קרוב לבית הכנסת, תבוא איתי, נאכל, נשתה, נשיר, נשמח, למה לך לנסוע בשבת? חשמל להדליק? מה הבעיה לשים שעון שבת או להשאיר דלוק? מה הבעיה? בשביל זה אתה צריך חלל שבת? מה, סיגריה? אתה רוצה אחר כך יעלגו בגיהנום? בשביל מה אתה צריך? בשביל זה אתה לא יכול. ביום כיפור אתה כן שומר, אז זה יותר חמור, שבת חמורה מכיפור. אז למה אתה מעשן? אתם בלוויזיה? חסר לך מג'אני נהל לדווקא בשבת? לא מספיק 6 ימים בשבוע? תנוח! מה הבעיה? אתה לא יכול לאכול פיסטוק חלבי? אתה אוכל קשיו. מה הבעיה? אתה לא יודע להשאיר, אני אשאיר. מה הבעיה? מה זה שבת? לנוח? להגיד לבן אדם כמה מילים ולהביא אותו על זה שישמור שבת? אנשים לא לוקחים על עצמם את הריסק לשכנע יהודי שיחזור שבת? מה אני אגיד לו? מי אני שאני אגיד לו? מה אני יכול לערב בחיים שלו? הוא רוצה לשמור שישמור, לא רוצה שישמור שישמור. כן? מה הבעיה להגיד? ואם יגיד לך לא, מה הפסדת? הפסדת משהו? לא הפסדת. אבל לגעת לו בחליפה, תסתובב, תרים את היד, אין לו בעיה. זה אין לו בעיה. למה יש לו נוצה? אוי ואבוי. איך הוא ייכנס לחתונה עם נוצה? הלכה החתונה. זה הבעיה שלנו. זה שנאת חינם. זה שנאת חינם. לא אכפת לך שחבר שלך ילך לגיהנום. לא אכפת לך. זה שנאת, מה אתה מחייך אליו? מה אתה מחייך? אהבת חינם, תשקיע בו, תסביר לו, הוא לא מבין. תביא לו דיסק, תביא לו DVD, קח אותו להרצאה, תסביר לו. תנסה לפחות. מה הפסדת? מכל מקום בשמיים קיימת מצווה, תוכיח את עמיתך ולא תסע על הרחל. ישאלו אותך אחר כך שתגיע לשמיים, תגיד, אתה ראית את פלוני? אתה אמרת לו פעם שישמור שבת? לא, אף פעם לא דיברתי איתו. לא, אני לא אוהב להתערב אצל אחרים. כל אחד חי את החיים שלו. צדיק ממש. השם אומר, הוכח, תוכיח. הוא אומר, לא, זה לא. תן לי לחיות טוב עם כולם. זה נקרא לחיות טוב עם כולם? זה לחיות על חשבון כולם. אתה הולך גן עדן והולך גיהנום, ואתה אומר לחיות עם כולם? איך לחיות עם כולם? זה שנאת חינם, אומר רבי יונתן אייבשיץ, בשביל זה חרב הבית. מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו אהבת חינם. מה זה אהבת חינם? לא, אהלן, אחי, נשמה, איזה חריד, איזה אחים, איזה... הוא אומר לו, אחי, וזה אומר, שמע, אני צריך הלוואה 5,000 שקל. וואי, אל תשאל, בדיוק אני, אדמה. איפה אחי? איפה נשמה? איפה? עד הכיס. זה חריד. תשקיע ביהודי, תסביר לו, חיי העולם הבא, מגיע לו. זה לא משקיעים כל כך הרבה אנשים.
מה אנחנו עשינו? אנחנו משתדלים להרבות אהבת הבריות, ויש עוד מצווה אחת, קוראים לה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מועדיך. איך מקיימים ואהבת את השם אלוקיך? זה לא רק שאתה תאהב את השם, אלא אהבהו על הבריות. תדאג שאחרים גם יאהבו את השם. תכיר את השם גם לאחרים שיאהבו אותו. אל תישאר אתה רק לבד. אחד שהוא אוהב מישהו, הוא משבח אותו בכל מקום. כל פעם מזכיר אותו לשבח. כמו שאומרים, זכר צדיק לברכה. רק ברכות, ברכות. זה וואי וואי וואי, איזה צדיק, איזה מותק, איזה נשמה, איזה. אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותו כל כך, למה אתה לא מפרסם אותו אצל אחרים? למה אתה לא גורם שאחרים יאהבו אותו? ואם אתה רואה אחרים שלא מדברים עליו טוב, אתה יכול לשתוק? מדברים על מי שאתה אוהב דברים רעים, אתה שותק? אם מדברים על אבא שלך שרה, אתה תשתוק? תגיד לו, אתה לא מתבייש, אתה מכיר אותו בכלל, למה אתה מדבר ככה? תתבייש לך. אם מדברים על השם שרה, איך אתה שותק? איך אתה לא מעיר? איך אתה לא מוכיח? איך אתה לא מציל? זה ואהבת את השם אלוקיך, שיהיה הקדוש ברוך הוא אהוב על הבריות. מה עשה אברהם אבינו? זה מה שהוא עשה. לימד את כולם שיש בורא לעולם, קונה שמיים בארץ, והחזיר את כולם בתשובה שיאמינו בשם יתברך. זכה להיות אבי האמונה בעולם. עכשיו בואו אני אגיד לכם, אנחנו נמצאים בתקופה קשה, עם ישראל עומד להסתבך בצרות גדולות ונוראות עוד בלי וינוגרד. אחמדי מאיים שאם יפגעו בו הוא הולך להפציץ את ישראל בכל מחיר, לא משנה מי יפגע בו. מי שיפגע בו הוא מפציץ את ישראל, והוא מכין לנו פצצות כמו גרעינים, פצצה גרעינית. למה? הוא החליט שאין קיום למדינת ישראל, וזה הסוף. כידוע צריכה להיות מלחמת גוג ומגוג לא רחוק מאיתנו, וכל הצרות שאנחנו עוברים ומתגברות כל הזמן זה בדיוק כמו התוכנית. וכיוון שהנביאים אמרו שזה מה שצפוי ולבוא, וכל אומות העולם יהיו נגדנו, ואנחנו נצטרך להתמודד לבד, אז זה לא פשוט ולא קל. והיות וכתוב ששני שליש מהעולם ימותו במלחמה הזאת, 4 מיליארד בני אדם ימותו, ורק שליש יוותר, ואת השלישית הבאתי באש וצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כמחון את הזהב, אז זה לא פשוט. וצריך זכויות. ומה יהיו הזכויות שיחזיקו את אלה שיהיו בדור הזה כדי שיתקיימו עם כל הפצצות שיעופו מצד לצד? מה יחזיק אותם? מקלטים? ראינו זה לא עוזר. מסכות אבח של פורים? לא עוזר. אטרופין לעשות חורים ברגליים? גם לא עוזר. מה פרץ יעזור לנו? עם העובדים? העובדים? גם לא. אולמרט יעזור לנו? הוא בדרך החוצה. מי כן? פרס, פרס. תהילים נגד תהילים. אוה, תהילים. אמרתי בצחוק אבל. ברור, אני ראיתי עליך, ודאי. אתה לא אחד בשביל תהילים. אתה בשביל חרצופים. רגע, זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, אומרים חכמים זכרונם לברכה בגמרא, הרוצה לנצל ממלחמת גוג ומגוג יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. שתי מצוות יצילו אותנו, תורה וגמילות חסדים. תורה זה ללמוד תורה ולקיים מצוותיה. בגמילות חסדים מה זה מה שלמדנו? לגמול חסד עם הזולת. למה? התורה לבד יכולה להציל אותנו. התורה זה חיוב, חיוב. חייב ללמוד תורה. אבל גמילות חסדים זה במזדמן. זה לא חיוב. זה מזדמן. עכשיו, אם אני עושה את החיוב, אז אני עושה מה שהדין מחייב אותי.
אם אני עושה יותר מן החיוב, זה לפנים משורת הדין. אם אדם יהיה במלחמת גוג ומגוג והוא לא יהיה צדיק 100%, אז על פי הדין הוא צריך למות. למה? כשיש מידת הדין מתוחה בעולם, היא לא מבחינה בין צדיק לרשע. אז צדיק שהוא לא צדיק גמור, לוקה בדין. אבל אם הוא צדיק, ואפילו לא גמור, אבל הוא עשה לפנים משורת הדין, יותר ממה שהוא היה מחויב, גמילות חסדים, כיוון שהקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה, אז לכן הוא יעשה איתו גם כן לפנים משורת הדין. על פי דין הוא לא היה צריך לחיות, אבל כיוון שהוא עשה לפנים משורת הדין, אז השם ישאיר אותו חי לפנים משורת הדין, בבחינת וצדקה תציל ממוות. זאת אומרת, כתוב שבתורה היו נותנים מחצית השקל. מחצית השקל. מה זה מחצית השקל? תנו שקל. למה מחצית? מחצית זה לראות שאתה לא שלם, אתה חצי, וחברך חצי, ושניכם ביחד שלם. כמו ויקרא את שמם אדם, אדם ואישה, אדם וחווה, שניהם ביחד נקראו אדם. ויקרא את שמם אדם. למה? כי כל אחד בפני עצמו הוא פלג, חצי, חצוי. מה אנחנו רואים במחצית השקל? תראו את האותיות של מחצית. מם בהתחלה, תף בסוף. מה זה ביחד? מת. עוד שנייה זה חי, חט, ביוד בסוף, לפני הסוף, חי. ומה באמצע? צדיק, צדקה. הצדקה, אתה בין חיים ומוות, צדקה תציל ממוות. אם אתה נותן צדקה, אתה קרוב לאותיות חי, ורחוק מהאותיות מת. מחצית השקל. זאת אומרת, אדם זוכה בזכות זה להינצל. אם הייתי ממציא היום תרסיס, יש בעיה, יש חילונים לא מכירים את השם, יש כאלה עושים כל מיני עבירות, יש אחד מחלל שבת, יש אחד כופר, יש כל מיני סוגים. בעיה תרסיס, 10 שקלים, אפשר לקנות בכל מקום. אתה רואה חילוני אחד, יש לו טענות, מדרימה, וזה מלכלך את הפה וזה. אתה ניגש ואומר לו, רק רגע, חכה רגע. עושה לו ככה, פתאום אומר, השתבח שמו לעד, ברוך השם, ברוך השם. איפה בית כנסת? אני בטוח שגם הוא היה קודם תרסיס. הולך, כל השכונה מרסס. אחד גר בבניין משותף, יש הרבה חילונים בבניין, הוא רוצה לבנות סוכה למטה בחנייה, אומרים לו, לא, אתה לא יכול לעשות פה חנייה. אומר לו, אבל חג הסוכות זה רק שבוע בשנה, אני אין לי איפה לשים, איפה אני אשים? ברחוב אני אשים? בחנייה? לא. אומר לו, אתה יודע מה, אתה לא מסכים? חכה רגע, עולה למעלה מירסוס, הוא אומר, תבנה לי גם. איזה כיף אם היה דבר כזה, אה? וואי, וואי, וואי. מה זה? ישר מרסיסים את אולמרט? על הבוקר הוא פותח בכנסת, ברוך שהוא אמר, וואי, וואי, וואי. גלעון הייתה מברכת בכל רם, ברוך השם שלו עשה לי גבר. זאת אומרת, הלוואי שהיה דבר כזה. אבל ארגון שופר המציא משהו יותר טוב מזה. גם 10 שקלים. דיסק. דיסק. דיסקים. אתה לוקח DVD ומחלק לאנשים, נותן להם. 3 שעות הם יושבים, רואים סרט בצבעים והכל. פתאום מורידים דמעות, בוכים. מה? ככה? איך לא ידעתי?
פתאום קורא איפה ציצית, איפה זה, ותאר לי בנו, לעובדך ועבד, ישר כולם אומרים, דיס, רק מסתובב ככה וכולם חוזרים בתשובה. השתבח הבורא, וזה מקיימים מצוות, ואהבת לרעך כמוך. אתה יכול להוכיח את החבר? אתה יכול לשכנע אותו לשמור שבת? אתה לא יכול. אתה נותן לו דיסק, אף אחד לא אומר לו כלום, זה הוא מדבר, זה לא אני. אתה קח את זה, לתראות, ביי. אחרי שתראה, דבר איתי. לוקח את זה, הולך הביתה, כל המשפחה יושבת, מסתכלים, צופים. אין דבר כזה שאנשים לא מושפעים. אין דבר כזה בעולם. יש כאלה שלא מבינים מילה ממה שאני אומר. הבנתי. אפילו את הפתיחה שלי לא מבינים. מה יש לא מבינים, מה יש להבין, מה אני אומר? מה, אני מדבר אספניול? מה, עד עכשיו מה שדיברתי לא הבנת כלום? מי לא מבין? אני רוצה להבין מי לא מבין. איך הגעת למסקנה שאנשים לא מבינים? מה שאמרתי עכשיו לא הבנת? לא הבנת מה זה ואהבת רעך כמוך, שתהיה אוהב את השני כמוך, שמה שיש לך תשמח שיהיה לו? נכון, לכן התורה מצווה, ואהבת רעך כמוך. אם זה היה ככה שהיינו אוהבים אחד את השני כמוך, לא היה צריך לצוות אותנו. למה התורה אומרת לא תגנוב? מה פירוש לא יכול להיות ככה? את חושבת? אני לא חושב. אמא את מכירה? אמא נותנת לילד? כמה על חשבון השינה? מאכילה, משקה, מגדלת הכל ויודעת שיום אחד הוא יקום וילך מהבית וגם יגיד לה ביי ביי. אבל בכל אופן השקיעה בו את מיטב חייה. היא הייתה מוכנה להיכנס להיריון, היא שמה אותו 9 חודשים, היא הסתכנה בחייה בשבילו. זה לא בשביל הזולת? בשביל מי זה? בשביל אמא שלו? חסר לה הנאות אחרות? היא צריכה את הבעיה הזאת? למה עושים את זה? כי האדם בטבעו לתת לזולת, רק הוא לא יודע לתרגם את זה. באמת, הכוונה האמיתית התורה שלנו היא לתת לזולת. רק מה ליצר הרע יש את השאיפות שלו, הגוף תובע את שלו, והוא נותן לנו תאוות וכל מיני דברים כאלה, שאיתם הוא גורם שהגוף ימשוך את הנשמה, במקום שהנשמה היא תוביל את הגוף, הגוף מוליך את הנשמה. את רואה שיש אנשים לדוגמה שזה דבר גדול ונשגב, אבל הם עושים את זה אינסטינקטיבית. אדם בצבא, זורקים רימון, פתאום מפקד קופץ על הרימון, והוא יודע שהוא יתפוצץ וששלא ימות עוד 10 חיילים. איך הוא עושה את זה? אחד רואה שריפה, הוא רואה אנשים לחודים בשריפה, והוא נכנס לתוך האש להציל. אתה יכול לשרף. הוא לא חושב, הוא נכנס. הוא מפרט עם זה קרובים שלו. איך זה? הרי בטבע של אדם לברוח מאש, אז מה אתה נכנס לאש? זה בטבע שלנו, רק אנחנו לא יודעים לתרגם את זה. בגלל שאנחנו אוהבים את עצמנו, בגלל תאוות וקשקושים, אם היינו ברוח של תורה, ברוח של רוחניות, אז ודאי שהיינו דואגים כל הזמן לזולת ומעניקים לו. אבל מה אנחנו עושים? בגלל שיצר הרע מתלבש עלינו, אנחנו אוהבים את עצמנו וחושבים על עצמנו. זה אגואיזם. מכל מקום, על ידי זה שאדם לוקח דיסקים ו-DVD ומחלק אותם לאחרים, יכול להציל יהודים שיזכו לחיי העולם הבא. ואנחנו נחזור לזה עוד מעט ונזכה את הרבים בעזרת השם בדבר זה, ויש רבים היום שנרתמים לדבר הזה בשביל לזכות את הרבים. אבל אני אתן לכם אפשרות כעת לשאלות ותשובות כדי שתהיו מרוצים. יש לנו פה יהודי אחד שהוא חשוב מאוד, קוראים לו אברהם דוב איגל. היהודי הזה הגיע לאחת ההרצאות שלי הקודמות, ולא תאמינו, תסתובב רגע שירות לך שנייה, הוא נראה חרדי, נכון? עד לפני
כמה חודשים? חודשיים? עד לפני חודש וחצי הוא היה מיסיונר יהודי משיחי שמחלק את הנצרות. שבע שנים הוא חילק את הברית החדשה, שבע שנים חילק את הברית החדשה וגרם ליהודים להתנצר. והוא הגיע להרצאה ושאל אותי שאלה שהטרידה אותו מאז היותו בחור בישיבה, שהוא לא קיבל עליה תשובה, ונתתי לו תשובה וקבעתי איתו להיפגש לאחר מכן אם יהיה לו עוד שאלות. וברוך השם הוא הגיע יום אחד למשרד וקיבל עוד תשובות לשאלות שהיו לו נוספות, ובסוף השיחה הוא החליט שהוא שורף את הברית החדשה, יצא החוצה, הבעיר את הכל באש, הלך למספרה והסתפר, השאיר את הפאות, חזר הביתה, והיום הוא לומד בישיבה ועומד לסיים מסכת גמרא שבועות. ביום שלישי הקרוב, ביום שלישי הקרוב הוא הולך לעשות סעודת הודיה במעמד של מאות אברכים. ניתן לו את זכות הדיבור. אתה צריך להיות קודם בנצרות, אחר כך תשאל. תעמוד פה, תעמוד פה. אני ראיתי היום תופעה שראיתי גם לפני שלוש שנים. תקרב את זה. תקרב את זה ישר, ישר, כן. ראיתי את התופעה הזאת לפני שלוש שנים, אבל בצורה אחרת. לפני שלוש שנים הייתי בכנס נוצרי בטבריה. בכנס היו בסביבות 40 אלף אנשים בכל רחבי העולם. באמצע הכנס, ממש בהתחלה, שמו לב שחסרים כיסאות. ממש בהתחלה, אחרי שהמרצים כבר התחילו לדבר, מגיע משאית עם מאות כיסאות, אבל בשקט, בשקט, מכניסים את הכיסאות, אנשים לוקחים ומתיישבים בשקט. היום ראיתי תופעה שונה. עולם, הרוב פה דתיים, חילונים, הכל, אבל כשהיו חסרים כיסאות, הכניסו את הכיסאות, רעש, עמולה, דבר שאני לא ראיתי במקומות אחרים. אני שואל את עצמי, מה זה הרעש הזה? כאשר במקום אחד יכולים להיות בשקט, מוחלט, אפילו בזמן דיבור, בבית כנסת, בתפילות שלהם הכל שקט, אבל בבית כנסת, היום הראשון שהייתי בבית הכנסת, אני שומע מאחורה דיבורים, וכשהרב מתקרב, פתאום נהיה בשקט. כשהרב מתרחק, עוד פעם דיבורים. אני את זה לא מבין. אני שואל את הרב, מה ההבדל בין המקום הזה למקום אחר שבו אותו הדבר? זה ההבדל בין מתים לחיים. יש לי עוד משהו לומר, וזה הרב צודק, אבל באמת המת תמיד שקט. המת תמיד שקט. אין, לא שומעים אותו. גם אם הוא ידבר בקול רם, בסוף העולם לא ישמעו אותו. לעומת זה החי, גם מדבר בקול שקט מאוד, בסוף האולם, אולי דרך רמקולים, אבל בסוף ישמעו אותו. היה לי סיפור גם כאן השבוע. כן. אני שאלתי את הרב שלי, פגשתי את אחד הנוצרים שאני מאוד הכרתי, והוא נתן לי חבילה, בגדים. שאלתי את הרב שלי, מה אני עושה עם הבגדים? שאל אותי, מה, כל הבגדים שלך אותו הדבר? אמרתי לו, רוב הבגדים שלי, 99% קיבלתי מהנוצרים. אמר לי, קח את כל המלטחה שלך, אני אדאג לך, קח את כל המלטחה, זרוק לזבל.
בא הרבן של הרב אומר לי, לא, אל תזרוק, שרוף באש. ל"ג בעומר. תודה רבה. השם יזכה אותך להחזיר יהודים בתשובה. כן, למי יש שאלות? בבקשה. הנה, פה באמצע, שאלה. ערב טוב לכם. אהלן. כבוד הרב אמנון יצחק, שאלה, איך הצליחו לבנות את הפירמידות במצרים? אתה שואל אותי בתור ארכיטקט או מהנדס? לא, הכוונה שהיו בני ישראל ביציאת מצרים. תראה, הם לקחו הם הביאו חול, שמו קורות עץ עגולות, שמו על זה אבנים גדולות וגלגלו את האבנים על גבי קורות העץ העגולות. שמו משטח ראשון, בסדר? אחר כך הרימו חול בשיפוע, שמו עוד פעם קורות בגלגלו ושמו משטח שני. אחר כך הגדילו את השיפוע ותמיד הוא היה באותן מעלות, פשוט התרחקו כל פעם עם החול יותר וגלגלו קומה שלישית, רביעית, חמישית עד למעלה לשפיץ. זה כתוב בתנ"ך משהו? באיזה מקום כתוב? לא, זה שאלת אותי. לא, אבל איפה זה כתוב? אתה לא שאלת איפה כתוב. עכשיו אני שואל. לא כתוב. לא כתוב? לא. אולי הקדוש ברוך הוא ברא את זה? כוח עליון. יכול להיות גם. זה תשובה שלך. לא, אני שואל. אולי זה כוח עליון? אני שואל אותך. כבוד הרב. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא הוריד את הפירמידה לבד? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ניסים מאוד גדולים. אז אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לעשות נס, הוא היה צריך לשים את הפירמידה הפוך. כי אם היא עומדת על שטח רחב והשפיץ למעלה, זה לא נס. אם זה היה שפיץ למטה והולך ככה, זה היה נס. נו, ובחנוכה זה לא נס גדול? בטח, זה תלוי בסביבון. תהיה בריא. כן, עוד שאלה? יש לך שאלה? שם הבחורצ'יק באמצע השביל? תכף, רק שנייה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני רציתי לשאול אותך שאלה לגבי העדה של התימנים. אני הייתי עד למצב של, אפשר לקרוא לזה מין שנאה כזאת, שבין הבלדים לשמים וכל הדברים האלה, ש... יש את העניין של האות קוף שהוגים אותה כגימל, ורציתי לדעת אם זה נכון, אם זה בסדר שקוראים את זה כך ומשנים בעצם את סדר הקריאה. תראה, יש אומרים גוף, יש קוף, יש שגע ארורות ירגרגות ויש שגע ארורת ירקרקה. אם שניהם מתכוונים לאותו דבר, אין בעיה. אם הם מתכוונים למשהו אחר, זה בעיה. אתה טוען שזאת אומרת, הם מתכוונים, נכון, את האמת הם מתכוונים לאותו דבר. בדיוק. בתפילה שלהם. אבל זה לשנות את האותיות מתוך התורה. לא, לא משנים. זה כמו אחד אומר רש, ואחד אומר וש. הוומנים אומרים וש. והתימנים אומרים רש. אז זה אותה רש. אתה מבין? אנחנו אומרים תו, והאשכנזים אומרים סב.
הם לא יכולים להגיד, כמו thank you ו-thank you. הבנת? רגע, יש פה מישהי שרוצה לשאול כאן שורה ראשונה, היא לא הבינה קודם, אולי עכשיו היא תבין? תן את המיקרופון פה. חייבים, חייבים. זה חובה. אם אדם כופים עליו את הדעת והוא מפסיק להאמין באלוקים, אם אחד כופים עליו לשלם מס, זה פטנט טוב להגיד אני עכשיו לא מאמין במסים, אז מה, הוא לא חייב מסים? מה, בגלל שכפו עליו אז הוא לא מאמין? אז מה זה פותר אותו? זה לא אותו דבר. למה? כפו או לא כפו? יש אלוקים או לא? אני לא יודעת. אז זה לא קשור לכפו או לא? מה זה לא קשור? אתה בא מבית דתי, אז אתה צריך בהתחלה לקיים את כל המצוות ולעשות כל הדברים. חייב כל בן אדם לקיים הכל, אבל זה לא קשור לבית דתי או לא דתי. האם יש מציאות של הבורא או אין מציאות של הבורא? אם יש... לא הוכיחו לי עדיין. טוב, זה משהו אחר, אבל זה לא בגלל כפייה. זה כן כפייה. למה? לא ידעתי, עד עכשיו לא הסבירו לי איך יש אלוהים... אז זה לא כפו, אמרו לך תאמיני, אמרו לך תאמיני, יש אלוקים, זה הכל. אמרו לי תאמיני, תקיימי, תעשי את המצוות, תעשי את הכל. את נסעת פעם לחול? נסעת, לאיזה מדינה? לאנגליה. אנגליה, אנגליה. את האמנת שיש אנגליה לפני שטסת, לא? כן. למה האמנת לפני שטסת? היית צריכה קודם לראות את אנגליה, אחר כך לטוס. ראיתי בתמונות. אה, זה מספיק. זה מספיק. הבנתי. זאת אומרת, מה שאת רואה בתמונות, את מאמינה? כן. יש לי בעיה, אני לא יכול להראות לך את הקדוש ברוך הוא, כי הוא לא מופיע בתמונות. אבל אני אגיד לך, אם אני אוכיח לך שיש אלוקים, אז מה? אז את תורידי את העגיל מהאף ותחזרי בתשובה? אולי, אולי באמת. באמת. אבל יש בעיה איתך, כי את אומרת שאת לא מבינה מה שאני מדבר, חצי לפחות. אני אסביר לך, אני אסביר לך לאט לאט ותנסי להאמין. האם את בראת את עצמך או שאת נבראת? נבראת. ההורים שלך גם נבראו, נכון? כולם נבראו. ראשון הנבראים היה, נכון? מי ברא את ראשון הנבראים? זה מה ששאלתי. אז את יודעת מי ברא. צריך להיות מישהו שהוא לא נברא, נכון? כי אם הוא גם נברא, אז נשאל מי ברא אותו, נכון? הראשון של הנבראים חייב שיהיה לו בורא, וחייב של הבורא לא יהיה בורא, כי אם לבורא יהיה בורא, גם הוא נברא, נכון? אז חייב להיות בורא ראשון שברא לנבראים? נכון. אז הנה, יש בורא. אבל יש בורא, אבל איך אני יכולה לדעת שהוא... שמה? לא, בינתיים זה לא כלום, בינתיים יש בורא. בינתיים יש בורא, נקרא לו בורא, בסדר? עכשיו הבורא הוא חכם? אם הוא ברא את כל העולמות הוא חכם, לא? נכון או לא? חכם. חכם עושה דברים סתם, ללא תכלית? חכם עושה דברים עם תכלית, נכון? אם את רואה אחד שבונה משהו ויוצא משהו... מיוחד, את מבינה שיש פה חוכמה, נכון? אם אחד לוקח סתם, משפריץ דברים, עושה עם פלסטלינה, כל מיני דברים, לא יוצא כלום, זה חכם? לא. לא. אז העולם הזה מראה שמי שברא אותו חכם, נכון? הוא גם לא חיסר כלום, הוא דאג שיהיה מספיק חמצן, ויהיה אוכל, ויהיה מים, ושכולם יוכלו לחיות, נכון? הוא עשה עונות השנה, שלא נשרף יותר מדי, ולא נתקרר יותר מדי, הוא חכם, נכון? חכם. עכשיו, אם הוא ברא את כל העולם וברא את הברואים בתוך העולם, אם הוא רוצה משהו מהם כשהוא ברא אותם, הוא צריך להדריך אותם מה הוא רוצה, נכון? אם הוא לא ידריך אותם, אז מה יצא מכל החוכמה?
אחד קנה תנור ולא מפעיל אותו. קנה מקרר ולא מפעיל אותו. שמה הוא קנה את זה? יש תכלית, לא? אם הוא ברא אותך ולא אמר מה הוא רוצה ממך, אז בשביל מה הוא ברא אותך? הוא צריך להודיע את זה, נכון? יש שלוש דרכים שהוא יכול. אחת זה שהוא יודיע בעצמו, שהוא יבוא ויתגלה ויגיד מה הוא רוצה. דרך שנייה שהוא יכתוב את זה בדרך כלשהי ויעביר אלינו. בדרך שלישית שהוא ישלח שליחים להודיע לנו. בשלושת... לא יכול לבוא בתור שלך ולהגיד יש אלוהים ויש... כן, רק שנייה, אני... לסוף גם... כן, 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 אני מסכים. אבל בשלוש דרכים הקדוש ברוך הוא הודיע שהוא נמצא. אחד, במעמד הר סיני, שהוא דיבר עם עם ישראל וכל הגויים שהיו נוכחים במעמד, ואמר אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה אחרי שהוא נתן 10 מכות במצרים שהוכיחו שהוא אלוקים, על ידי שהוא היכה את המצרים ולא את בני ישראל, והיכה אותם מכות שמוכיחות שהוא שולט בכל הטבע, הוא שולט ביאור, במים, הוא שולט בחול, בעפר, בכינים, בגוף האדם, בברד, באש, בחושך, באור, והוא יכול להכות את הבכורות, הוא יודע מי בכור, מי לא בכור. זה רק אלוקים יכול לעשות, ובבת אחד וברגע אחד לכל המצרים ולא לגעת ביהודי אחד. זה רק כתוב, אף אחד מאיתנו לא היה שם. ברור שזה כתוב, את צודקת. היה נפוליאון? שמעת? גם זה רק כתוב. נכון. בתעודת זהות שלך כתוב השם של אבא שלך? ואם הוא כבר לא יהיה, אז מה זה, זה רק כתוב? אני ראיתי אותו. את ראית אותו? כן, אני ראיתי אותו. ואם לא ראית אותו, נולדתי תומה? אז לא היה לך אבא? היה לי, אבל לא ראיתי אותו. אותו דבר, היה לי אבא, אבל לא ראיתי אותו. אבל אני אסביר לך עוד משהו. תגידי לי, את יודעת לזכר מה פסח? יופי. וחג סוכות לזכר מה? נפלא מאוד. וחג שבועות שעוד מעד יהיה? חג מתן תורה. שנה שעברה הם היו החגים האלה? היו. ולפני שנתיים היו? היו? היו. לפני 3 שנים? גם. היו. 50 שנה. מתי התחילו? כל אחד אחרי שקרה. מתי התחילו החגים? לא מתי כל אחד. מתי התחילו החגים? מה אמרת עוד פעם? נזכר. חג פסח לזכר מה? אני אומרת, כל אחד אחרי המקרה שלו. התחילו לחגור. זאת אומרת? שנה אחרי. זאת אומרת, נכון, נפלא, נפלא. נראה שיש לך הבנה. זאת אומרת, חג פסח, חג פסח, התחילו מיציאת מצרים. התחילו מיציאת מצרים. זאת אומרת, הייתה יציאת מצרים. סוכות זה שישבו אבותינו בסוכות במדבר. ואם המציאו את זה? כולם המציאו. לא, מישהו אחד כתב, אמר להם, תקשיבו, ככה וככה וככה. אז בואי נבדוק. נגיד שאני הייתי כותב עכשיו ספר ומחלק אותו לכולם, ספר שבו כתוב אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מסעודיה והבאתי אתכם לנס ציונה, ואלה המצוות והחוקים אשר אני מצווה אתכם עליכם לעשות כך ולא לעשות כך, לעשות כך ולא לעשות כך, לעשות כך ולא לעשות כך, אני השם אלוקיכם אמת, אם תשמעו לי גן עדן, אם לא גהנום. יאללה, אני מחלק לכולם בחינה. אולי יקרו שיקשיבו לך באמת. ויקיימו את כל המצוות? כן. שלי? כן. איך יכול להיות? מה הבלים? מה זה איך יכול להיות? זה כמו שאנשים... איך יכול להיות אם אני כותב, אני השם אלוקיך אשר הוצאתי אותך מסעודיה? אתם הגעתם מסעודיה? מחריד כזה מחלק ספרים חרטה על ההתחלה? הוא רוצה שיאמינו לו?
איזה מין דבר זה? אם לא היה יציאת מצרים אמיתית, אם לא היה עשרת המכות אמיתי, אם לא היה כל זה אמיתי, בן אדם לוקח את הספר, ובגלל שהוא מקבל ספר שהוא חרטה, מתחיל לשמור שבת, מתחיל לאכול כשר, מתחיל זה, אז מה? היית ביציאת מצרים? אני צריך להיות ביציאת מצרים. אני שואלת. אתה יצאת ממצרים? אני יצאתי ממצרים. אתה לא יצאת ממצרים. אם אבא שלי ואבא של אבא שלי ואבא שלי לא היה יוצא ממצרים, אני הייתי עם פרעה עכשיו. מה פירוש? אני שואל אותך שאלה. עכשיו היה יום העצמאות, נכון? כמה זמן אנחנו? 59 שנים. 50? בת כמה את? 17. היה עצמאות או לא היה עצמאות? סיפורים, סיפורים, תעזבי, סיפורים. זה לא אותו דבר, זה בטח שלא. 59 בעוד 118 יהיה פי 2, 59, אז מה נגיד? לא, לא היה עצמאות, כי זה כבר למעלה מ-100. לא. מה שעובר 200 לא היה. מה שעובר 200 לא היה. אמריקה אין דבר כזה. אין דבר כזה, כי הם 300 שנה עצמאות. לא, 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 לא. אל תבלף אותי, עזוב, זה שטויות. אין דבר כזה. היה קולומבוס. מאיפה את יודעת שהיה קולומבוס? למדתי בספר שקוראים לו היסטוריה. ומה זה התנ״ך? לא היסטוריה? ושהיסטוריה שמוסכמת על כל העולם? אז למה זה לא? בגלל שזה מחייב אותך מצוות? אולי. בטח, לא אולי, בטח. בגלל שזה חייב מצוות. אבל מצד שני זה גם נותן גן עדן. המצוות האלה זה לא עונש, זה מצוות. מקבלים שכר, מה לא טוב? יש בורא, ברת הברואים, יש לו רצון. בספר היסטוריה מקבלים בסוף. מה מקבלים? ציון. בגרות. בגרות, גם פצעים מקבלים. אבל מכל מקום, יש הרבה אנשים שיש להם בגרות ומחפשים עבודה. נכון? זאת אומרת, בגרות לא נותנת כלום. חוץ מזה, אם תלמדי פעם מה זה גימטריה, סכום, כן, יודעת סכום האותיות? תראי דבר מדהים, בגרות גימטריה תורה. אם את רוצה בגרות באמת, צריך ללמוד תורה. זה הבגרות. השאר אפשר באקסטרני, תוך 4 חודשים, את יכולה לקבל תעודה. לא צריך לבזבז הרבה זמן. אז יש בורא שברא והופיע בהר סיני ואמר אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים ובית עבדים. אם זה לא היה, זה לא מחייב אותי בכלל. אחר כך זה לא מספיק, הוא נתן גם ספר תורה, ובספר התורה הוא אמר מראש מה יהיה עד סוף הדורות, וכל מה שהוא אמר התקיים. יש לי קלטת מספר 12 נבואות שהתגשמו. תשמעי, אני מקריא מהתורה פסוקים שאנחנו חווינו בעשרות שנים האלה, שכתוב בתורה מראש. זה כתוב, זה לא מוכן. איך יכול להיות שזה כתוב? מי יכול לכתוב מראש מה יהיה בעתיד? הוא לא יודע מה יהיה איתו, איך הוא יכול להתחייב על העתיד? איך הוא יכול להתחייב על העתיד? הוא שלח נביאים שיודיעו לעם ישראל כך וכך וכך יהיה, וכך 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 היה. מאיפה הוא יודע הבן אדם? רק מי ששולט בהיסטוריה העתידית גם יכול לקבוע בבירור מה יהיה, ולא יהיה ניתן לשנות את מה שהוא אמר. רק מי שהוא בורא עולם יכול לעשות זאת. אני יכול להתחייב להבטיח לאנשים מה שאני רוצה. זה בכלל לא מחייב שזה יתקיים. יכולות לקרוא כל כך הרבה מקרים שאני לא אוכל לקיים את מה שאמרתי. לא בגלל שאני לא רוצה, אני רוצה. אבל מניעות שלא תלויות בי, כי אני בשר ודם. אבל בורא עולם כשאומר משהו, אי אפשר ייפול מדברו, ולא נופל. אז זה אומר שרק מי שברת העולם ושולט עליו יכול להתחייב, וזה מתקיים. מה את אומרת?
מי חייב אותך על עגיל באף? ההיסטוריה? זה מה שמפריע, עגיל באף? לי לא, לך. לי זה לא מפריע. לא? זה לא מפריע לתעטש? לא, זה ראיתי אנשים שעף להם. אני לא אגיד לך, יש פסוק אצל שלמה המלך שמדבר על נזם זהב. את יודעת אם ש... וואי וואי וואי. אבא שלי כל הזמן מדקלם לי את זה, אבל זה מדבר על משהו מכוער, על משהו יפה, על משהו מכוער. נכון. אז זה לא קשור. אבל את נשמה, נשמה יהודית, נשמה טהורה, ואת שמה דבר שהוא שייך לגויים, שהגויים שמים את זה באף. אבל בש... גם לרחל אמנו היה נזם. לא, לא היה לה נזם בנוכרה. היה לה. היה לה נזמים בידיים, אבל מכל מקום מצליחה להבין דבר אחד. הנזם הזה, הנזם הזה, זה בשביל צומי. כי יש כאלה שהאף שלהם לא מספיק בשביל צומי, אז הם שמים עוד כתובת. תראה אותי, אתה רואה אני פה. נו, מה את אומרת? יש בורא לעולם או אין בורא לעולם? אני אמות, אני יודע. זה ברור, אבל זה יהיה מאוחר. זה יהיה מאוחר. וואי וואי וואי. אני אם... יודע לכם. אנחנו לא צריכים, אנחנו כבר יודעים מה יהיה שם. אני יכול גם להגיד לך מה יהיה איתך שם. אם תמשיכי ככה, אני יכול גם להסביר לך מה יהיה. אבל החוכמה היא להכיר את הבורא פה ולא אחר כך. מקודם אמרת שאם אתה רואה מישהו שמחלל שבת, אז אתה צריך... להוכיח אותו, כן. ועכשיו אתה אומר לי, הייתי אומר לך, אז תגיד, מה יהיה איתי? לא, לא רוצה להפחיד אותך, אז שלא. אחר כך תגידי כפייה. שמעתי כבר את המילה הזאת, התחלתי לפחד. כי אם את כופים אותך, את אחר כך הופכת הפוך, אז אני לא רוצה. אבל אם את רוצה, יש דיסק שקוראים לו מבראשית, שבו יש הוכחות מתחילה ועד סוף. מהבריאה עד אחרית הימים, כולל אחרי אחרית הימים, בעולמות הבאים שהם עולם הנשמות, גן עדן, גיהנום, ימות משיח, תחיית המתים, בעולם הבא, תראי את הדיסק הזה, דיסק, ותראי אחר כך שאת יודעת ומבינה את הכל. מה את אומרת? מוכנה לצפות בו? מוכנה? בואי נעשה עסק, את תביא לי את העגיל, אני אביא לך דיסק, יותר גדול. מה זה אחרון? מה זה אחרון? לא לי כולם. את רואה, אמרתי לך שמתעדשים זה אף. אני נותן לך דיסק כזה עם חור. ואת יש לך קטנצ'יק. או, או, אז רק ברור. בעזרת השם, שתזכי לשוב בתשובה שלמה. כן. בעזר השם. כן, הנה שם הבחורצ'יק שעומד באמצע. שם עם הלבן, עם הלבן. רגע, רגע, עם הלבן. שמי אליהו. ואני רוצה לומר לה, על מה שהיא תאמין, היה אסון המסוק בשאר יישוב, ובדיוק בדיוק רשום בתורה, בדיוק גם כן 70 ומשהו, בתורה בדיוק כמו בשאר יישוב. יכולה לראות שזה אחד מתאים לשני. יישר כוח, תן לו שם לידך, הוא רוצה לשאול, תודה. כן. כבוד הרב, יש לי... בת שאני מאוד אוהב, בת 16, עוד היה יהודית, עוד היה שחלתה במחלה סרטן. יש לי בקשה ושאלה. הבקשה זה הברכה, שתברך אותה, והבקשה זה למה? למה היא הייתה בת 16, צריכה לחלות במחלה כזאת. וואה, שאלה מאוד שאלתית. אבל אני אשאל אותך שאלה על השאלה. אתה יודע, יהודים עונים בשאלות. אתה שומר תורה ומצוות?
אבל אתה לא שומר תורה ומצווה. לא, למה? הקדוש ברוך הוא נותן חיים. למה? הקדוש ברוך הוא נותן חיים. למה? אם אחד ניגש אליך ונותן לך מתנה פתאום באמצע הרחוב, אתה לא מכיר אותו, נותן לך 500 שקל. אתה אומר תודה, אבל אתה שואל אותו, למה? למה נתת לי דווקא 500 שקל? היו פה עוד אנשים, למה נתת לי 500 שקל? זה מסקרן, למה? למה הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים? למה הוא נתן לך בת? למה הוא נתן לך אותה עד גיל 16? ולמה עכשיו הופיע המחלה? למה? הכל קשור בלמה הראשון שלי. הקדוש ברוך הוא נותן חיים לסיבה אחת, לקיים את רצונו בעולם, והסברתי את זה פה באריכות. האדם לא נברא לתוהו, אלא נברא לתכלית מסוימת. והקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו שנקיים את התורה והמצוות. קיבלנו חיים, הוא אומר קיבלת אותה, אבל אני מבקש ממך בקשה, תקיים גם את מה שאני מבקש ממך. היום כל מי שנותן לך משהו, דורש בתמורה משהו. בורא עולם נתן לנו חיים, איך יכול להיות שאנחנו לוקחים את החיים ולא שואלים, רגע, אבל מה התמורה שאתה רוצה ממני? ואדם מקבל בעצם את החיים, לא שואל למה, חי ועושה מה שהוא רוצה, לא מסתכל למעלה לראות מי המטיב ולמה מטיב לו. ביום אחד הקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה שהוא לא שואל למה, גורם למקרה מסוים, ואז המקרה גורם שהבן אדם שואל למה, למה לי, למה עכשיו, למה לא לאחרים. כשהקדוש ברוך הוא גורם לבן אדם לשאול את הלמה, הוא רוצה שהוא באמת יקבל תשובה. במטרה של הקדוש ברוך הוא לקרב את האדם אליו. כי את אשר יאהב השם יוכיח וכאב את בן ירצה. הקדוש ברוך הוא מוכיח את זה שהוא אוהב. כמו שאבא רוצה את הבן שלו ומוכיח אותו שילך בדרך טובה. כשבן מקבל עונש מאבא, זה לא שאבא לא אוהב את הבן. הפוך, הוא אוהב אותו כל כך שהוא נותן לו עונש בשביל שישאל למה. כשהבן שואל למה, אז האבא מסביר לו, אתה זוכר שאמרתי לך ככה? לא עשית. אמרתי לך ככה? לא עשית. אמרתי לך לא לעשות כך? כן עשית. אמרתי לך כך וכך וכך וכך? לא עשית. עכשיו תעמוד בפינה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מביא אותך למצב שתשאל למה ותקבל את התשובה. אני אגיד לך דבר אחד. כל מה שבאים ייסורים על האדם, זה רק על מנת לקרב את האדם לאביו שבשמיים. אדם שלא מקבל ייסורים או עונש, הוא מרוחק מהשם, והקדוש ברוך הוא לא מתייחס אליו בכלל. זאת אומרת, כשרואים רשעים, רשעים גדולים, שמצליחים מאוד מאוד, ולא קורה להם כלום, זה צריך להיות מאוד מאוד מדאיג אותם, כי הקדוש ברוך הוא לא אכפת להם בכלל. לא אכפת לו מהם בכלל. אדם שהקדוש ברוך הוא מייסר אותו, סימן שהקדוש ברוך הוא אכפת לו ממנו. עכשיו, כמו שאני רואה אותך ואני לא מכיר אותך, אתה אדם טוב. ויכול להיות שאתה עוזר גם לבריות. אבל בינך לבין המקום אתה חסר. עכשיו, לא משנה מה הסיבות, הרקע של הבית, החברה, סביבה, המקצוע, המעמד, לא משנה מה. אבל כל אלה ביחד חברו למסכת חיים כזאת שאתה לא שומר תורה ומצוות. מסורתי אולי קצת, קצת מחגים אתה עושה, אולי קידוש, אולי משהו. אבל זהו. אם אתה תחליט להשתנות, והאישה תחליט להשתנות, ואם הבת היא בריאה כרגע במובן שהיא מקבלת, מבינה, שומעת, בהתקבל עליה, אפשר להפוך את הגזירה ולהוכיח שכל זה היה בשביל לקרב אתכם והמחלה תסור ממנה לחלוטין. השאלה אם אתה מוכן. אז בואו נסביר את דברנו בשביל שיהיה ברור.
אם אתה ואשתך והבת מחליטים לחזור בתשובה אמיתית, לקיים תורה ומצוות, לא בגלל הדתיים, לא בגלל החרדים, כאילו אתה באוסטרליה, עכשיו אתה יהודי באוסטרליה, אין שם שום קהילה. אבל נודע לך פתאום שאתה שייך לעם בני ישראל היהודים, אלה שקיבלו את התורה. צאצא של אברהם, יצחק ויעקב. ואתה צריך לקיים תורה ומצוות מה שכתוב בתורה, ואתה החלטת ללכת על זה, אם אתה מקבל עליך לקיים את התורה ומצוות עם אשתך והילדה, אם יש לך בנים, גם הם יהיו מוכנים, אתה בוודאי מועיל לביתך לצאת מהמחלה לחלוטין. שאלה אם אתה מוכן, כן או לא. אנחנו נלמד אותו, אין שום בעיה, יש לנו אנשים טובים, שיסבירו, ידריכו, מה שצריך, אין שום בעיה, זה לא החסר. אתה מוכן? מוכן. מוכן, אשריך, רגע. אשתך מוכנה? היא פה? איפה הגברת? הגברת כאן? כן, את גם מוכנה? לקבל עלייך תורה ומצוות וצניעות, הכל מה שצריך? בוא תיגש לכאן, ניתן לך ציצית וכיפה ועד כיסוי ראש וניתן ברכה. מי יודעת פה לקשור מטפחת כמו שצריך? מי יודעת? אבל לקשור יפה. בבקשה. קח. תשים את הציצית עליך, כן? לא להוריד את החולצה, מעל החולצה. הפוך, הפוך. כן. שים את הכיפה, תן לו לברך. שהחיינו, וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. חזק וברוך. תכף, תן לו. רגע, יצדר רק שנייה. כן, כן, תברכי, תברכי, שחיינו, שחיינו, כן, נו שחיינו וקיימנו, שחיינו, וקיימנו, וקיימנו, והגיענו, והגיענו, לזמן הזה, לזמן הזה, אמן, תלך לראות, תלך לראות, תכף, רק שנייה, שנייה, תקחו מים, מים, תן לה מים, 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 מים. תכף. מים, יש מים שם? להביא מים? לשבת, לשבת. לשבת. אפשר לשבת? עוד מעט. עוד מעט. לשבת.
מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, בכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את השם הטוב. יהודית הודיה בת שלי, השם ישלח לה רפואה שלמה מהרה ויזכה אותה לישועה קרובה, ובזכות התשובה תזכה לאריכות ימים מהרה, והמחלה תעבור לאחמד הניג'אד. חזק וברוך. אנחנו רגע נמשיך. אני רוצה לרגע להראות לכם סרט קצר שבו נראה מקרה של אדם ששבוע ימים הודיעו לו הרופאים שנשאר לו לחיות, ואחרי שקיבל את הבשורה הקשה הזאת וסגירת כל הדלתות, שמע למה שאמרנו לו, ולא יאומן כי יסופר. הפירמידה עמדה הפוך. עכשיו נצפה בסרט ניסים התותח. בבקשה. תכף, כבר. לא לגשת לכאן. לקבות האורות. עוד מעט כבר. קובי, פנה את האנשים. אני הייתי בכל אחרי 25 שנה מדריך חדר כושר. הייתי קרוב ל-110 קילו. הייתי מעל ישראל, שעבר שנת 86-85. והייתי בן אדם שפחדו ממני בכל ירושלים. הציר ירושלים מכירה אותי. הייתי בן אדם מפלצת מהלכת, גדול מאוד מבחינה פיזית. וגם גדול מאוד מבחינה גאוותנית, אף למעלה, הרבה גאווה הייתה לי. הייתי נשוי לפני זה, עם 4 ילדים, התגרשתי, חתנתי בחורה צעירה, אישה נפלאה, ואחרי שנתיים שהייתי נשוי לה, הרגשתי שכואב לי משהו בגוף ולא ידעתי מה כואב לי. התחתנתי עם מדריך כושר, מפורסם מאוד בירושלים, אין אדם שמתעסק בתחום הזה ולא מכיר אותו. שם דבר פה. באמת, חיינו שנתיים כמו... היה נהדר והכל היה טוב ויפה. ניסים באותה תקופה הרגיש לא טוב בכלל, והוא התחיל להרגיש כל מיני כאבים בזנב התחתון, בעצם הזנב בגב. והוא טען שיש לו כל מיני... הוא חשב בהתחלה שזה דחורים, וחשב שזה פיסורה, והשגנו כל מיני משחות מבתי מרקחת, וכל הזמן הייתי מטפלת לו במסירות נפש בנושא. ואני רואה שבן אדם... את כל המשחות כבר קניתי, וכבר עוברת חצי שנה כמעט. ואני אומרת לניסים, בוא נלך לרופא, יש לך דימומים. בוא נלך לרופא. בן אדם כואבת לישן, הולך לרופא, כואב הראש, הולכים לרופא. הוא לא היה מוכן בשום אופן, אני מדברת על בן אדם 100 קילו שרירים, גופיות, טייצים, האגו שלו בשמיים, בן אדם ש... אני ורופא. ועוד להראות את האזור הזה לרופא, כאילו אין מצב, תשכחי מזה. זה היה חצי שנה, אני מדברת על מצב שאני כבר בהיריון. חודש שישי, הרעל מתקדם, וזה כבר היה בלתי נסבל. הוא פשוט היה נוהג עם
חצי גוף למעלה כי הוא לא יכל כבר לשבת. הוא לא יכל לאכול, הוא היה נראה רע מאוד, צבע שלו הפך צהבהב. מי שלא ראה את זה לא יבין, זה היה פשוט קטסטרופה, זה היה גבייה. פשוט גבייה מהלכת. אני קמתי ב-4 לפנות בוקר, פשוט הלך 20,000 פעם לשירותים, הולך וחוזר, הולך וחוזר מקווין. בפעם ה-30 אני פשוט החלטתי שבאותו לילה לא משתפתי איתו פעולה, שאני לא עוזרת לו ולא לא מטפלת בו ולא נתת לו לא כדורים ולא נרות. קמתי ב-4 לפנות בוקר ואמרתי לו, תקשיב, אני אוהבת אותך ואתה יקר לי, אבל לא רופא, אז יש רבנות, אחד מהשתיים תחליט. אני ככה לראות אותך לא מסוגל. בסופו של דבר הלכתי, גילו לי מחלה שהרופא היה בהלם, הוא אמר לי, אתה, אני לא יודע איך אתה חי, יש לך סרטן בגודל 15 סנטימטר במעי, 4 גרורות בכבד, אתה צריך למות, אתה גבר. אמרתי לו, כן, אתה יכול לקבל את מה שאני הולך להגיד לך, אמרתי לו, כן, אתה לא תחיה הרבה זמן, שבוע, שבועיים, יש לך 0 סיכויים. אמרתי, סליחה, התמוטטתי, האישה שלי התמוטטה, כל המשפחה התאספה, ובאנו הביתה. באתי הביתה, התחלתי עוד לא לעכל את זה, התחלתי לבכות. ומאותו רגע, אחריו על העולם, אז אמר לי, תשמעי, שבעלי הבעיה, גידול סרטני. כששמעתי את המילה הזאת, ככה אמרתי. אני מגיל קטן ומפחדת מהמחלה הזאת, זה משהו ש... לא יודעת, זה משהו שאי אפשר, אני לא יכולה לתאר אותו במילים, את הפחד מה... פחד, זה פשוט פחד. אמרתי לו, אבל אתה לא יודע, אתה לקחת ביופסיה לפני יומיים, וביופסיה זה אמר לי, תשמעי, אני עובד הרבה, אני מכיר את הריח, את הצבע, יש לו גידול סרטני. לא רק שיש לו גידול סרטני, יש לו 15 סנטימטר גידול. אני לא יודע אם הוא יחזיק. ואשתו התקשרה אליי, במקרה הייתי חולה. וסיפרה לי מה שיש לו, שגילו לו גידול. אני הייתי בהיסטריה, רצתי לשטראוס לראות מה מצבו. כמובן שהזקתי גם את אמא שלי וסבא שלי ודודות שלי. הזקתי ככה את כולם כדי להיות איתו. הוא היה מטושטש לגמרי. לא מבין מה נפל עליו, מאיפה הנחיתו עליו מחלה כזאת. אני רגילה לראות את אבא שלי שרירי, כמו שאתם רואים בתמונות, אבא חזק. שמאוד אוהב את הגוף שלו, את החיים שלו. ופתאום ראיתי שבר כלי. לא האמנתי שאבא שלי יכול להיות כזה שברירי. תוך משקל של 100 קילו שרירים, ירדתי תוך חודשיים וחצי ל-47 קילו, תת משקל. ירדתי 53 קילו, הגוף התמוטט לי. לא יכלתי לאכול, לא שסרבתי לאכול, לא יכולתי לאכול. זו מחלה קשה וערובה. אני לא מאחר אותה לאף אדם על האדם, לאף אדם. הסתכלתי לשמיים, אמרתי כאילו, למה? כאילו כל כך חיכיתי להיריון וללידה ו... למה? זה יפתח לך יותר ויותר הבנה, וככל שתעשי יותר מצוות, את תתחברי אליו יותר. את תרגישי את זה יותר. המחלה הרועה הזאת. אני אומר, תמשיך לצאת מילי, תראי שהאור הפנימי שלך... שלחה אותנו הביתה ואמרה לנו, תשמע ניסים, אני נותנת לך 3 שבועות לעלות במשקל, כדי לחשוב אם אפשר להתחיל לתת לך איזשהו טיפול, בשביל להאריך את החיים שלך משהו כמו כמה חודשים. אין מה לדבר על ניתוח, אין אפשרות בכלל לנתח את המקום. הגידול מאוד גדול, הוא דבוק לאיברים פנימיים, הוא יכול ליצור דימומים במהלך ניתוח. אין אפשרות, אין סיכוי לנתח את המקום. הייתי במצב אנוש, אני שכבתי במיטה, אנשים המבקרים שהיו באים כי הנפש חסרה, הגוף מקבל את שלו, אבל הנפש חסרה. ועוד חברים, כי אני הייתי מדריך כושר. לכן, ככל שתעשי יותר מצוות, ככה תתחמרי. ועוד חברים, אלפים, הייתה פה עלייה לרגל, היו רואים, היו בוכים, כי אמרו שהוא צריך למות. שמעתי. המשפחה הכינה קבר, אמרו זהו, זה גמור. מה השם? רופאים נתנו, לא נתנו לי סיכוי, אמרו, אין לי סיכוי. בן רחל שרה, ולא התחלתי שום טיפול ושום דבר, כאילו הסכימו לתת טיפולים, אמרו שאני חצי בן אדם, אי אפשר לתת טיפול חצי בן אדם, אם הוא לא יעלה במשקל. ובכו לי המשפחה, ואשתי בכתה לי, והילדים בכו, כולם אמרו, אני אוכל, אמרתי, אני לא יכול לאכול. אין לך את האכול, אתה לא יכול לאכול, אתה במצב של חוסר, אתה לא יכול לאכול, אתה רוצה להשמיד שיתנו לך טיפולים ממש, אתה לא יכול, אתה לא עומד בזה. פשוט ישבתי ודיברתי עם בורא עולם, ואמרתי, אתה לא יכול לעשות לי את זה, אני בחורה צעירה, עוד לא התחלתי את החיים שלי, יש לי תינוקת, תן לי לפחות רק לראות אותה, משהו. ובאמת, אני פשוט הייתי יושבת וזהו, זהו, כאילו, מקבלת את זה, מקבלת את זה שזהו, שככה זה, זה המצב, והבעל שלי פשוט הולך לי.
ואני הייתי רואה אותו, נגמר לי בין הידיים. הוא היה יושב, הוא לא היה מדבר איתי, הוא לא היה אוכל. היו לי מלחמות איתו על האוכל, תאכל, תשתה. את התרופות שלו הוא בכלל לא רצה לקחת. ולטיפולים לא רצה בהתחלה בכלל לקחת. והכל היה מלחמות, והייתי פשוט מלחמת בו. וראיתי שאין לי מדבר בכלל. וכל יום, כל יום, כל בוקר שהייתי קמה ורואה אותו לידי, הייתי אומרת תודה לחיים, תודה שהוא איתי, תודה שהוא חי, תודה, פשוט תודה. תודה שהנה עוד בוקר, הנה עוד לילה, הנה. כל בוקר הייתי, מי היה ישן בכלל? הייתי כל חמש דקות מקשיבה לראות אם הוא נושם, אם הוא בסדר. רפואה שלמה מהרה. הדבר הראשון שהיה לי בראש זה, וואו, עוד לא סיפרתי לאבא. רפואה שלמה מהרה. איך אני עכשיו בכלל יכולה לחשוב על חתונה? עוד שלושה חודשים החתונה, ו... לא יודעת אם אני אצטרך לבטל את הכל ולחכות עוד שנה, וכבר הכנתי לעצמי בראש כל הזמן איך הוא הולך. ואז באתי לניסי, אמרתי לניסי, תשמע, לא נותנים לך סיכוי. אין לך הרבה לחיות. אני אוהבת אותך, את האבא של הילדה שלי, אתה אפילו לא ראית אותה. תעשה משהו. אמרה לי האישה שלי, תראה כל הרופאים לא נותנים לך סיכוי. ואני רוצה ללכת לסיכוי לכיוון של הקדוש ברוך הוא, דרך רבנים מסוימים. אמרתי, אני לא מעוניין בזה, אני אדם מאוד חילוני. אני לא מאמין בדברים האלה. אמרתי, מה זה אתה לא מאמין? אנחנו יהודים, בוא נלך ל... זה, איך אומרים, בציפורליים, הצ'אנס האחרון שלנו, בוא נלך. אמרתי, אני מסכים, טוב, הסכמתי. שלחתי את אחת הקלטות של אמנון יצחק מהספרייה, קדושת קלטות שלו. והתקשרתי, פשוט התקשרתי לארגון שופר, סיפרתי את הסיפור, נורא נסערת, הייתי ממש היסטרית. הגעתי לכבוד הרב אמנון יצחק, כבוד הרב ראה אותו, הוא נבהל, הוא חושב שאני נרקומן או משהו כזה, הסתכל עליי במבט, שהוא לא הבין מה זה, עד חצי אדם בא מולו, מה הוא רוצה ממני. הכבוד הרב הזה הוא דבר, הוא משה רבנו של ימינו, חבל על הזמן של כולם. ובזכותו אני חזרתי בתשובה מלאה, כי הוא בא ובירך אותי. ואמר לי, קלה כי קשה אני דורש ממך. ותתחבר לקדוש ברוך הוא כמה שאתה יכול. מאז שהתחברתי לקדוש ברוך הוא, כל אינפוזיה ששמו לי, כל מחש ששמו לי, לא קיבלתי את זה. התחברתי להם עם אינפוזיה אחת, ואני כל כך שמח ומאושר, ואין כמוני. המשפחה, כולם, חברים, לא האמינו שאני קמה רק להם. כולם לא שיימו, תכנו כבר גבר, לא האמינו. ופתאום אני בעצמי. עוד מעד, עוד מעד. אני תראה מה זה גדולה של הקדוש ברוך הוא. יומיים אחרי זה ביקשתי מה שאני לאכול, היא לא האמינה. קיבלה הלם. לאכול? אתה רוצה לאכול? אמרתי כן. הרגשתי פתאום צורך לאכול, זה לא סירוב לאכול, אבל פתאום הרגשתי צורך לאכול, רוצה בשר, רוצה לאכול. הרגשתי שאני מתחיל לחיות עם כל המחלה הכבדה עליי. בשבוע הראשון עליתי 4 קילו. בשבוע אחד 4 קילו. אחרי זה עוד שבוע עוד 4 קילו. הרופאים היו בהלם שאני מתחיל לעלות. איך קרה שהוא התחיל לעלות את זה? אפשר לתת אולי טיפול או שתיים, להתחיל לראות איך זה עובד. ואז נתנו לי כימיותרפיה בהתחלה. הוא קיבל סדרה של הקרנות, 25 הקרנות. רצופות, עשרה טיפולים כימותרפיים. מדובר על שלושה ימים, כל טיפול. שלושה ימים רצופים שבהם הוא מושבת לחלוטין, לא יכול לתפקד, לא יכול לאכול. שבוע כזה מאוד מטורף, שבוע אחרי זה הוא מתחיל להתאושש, שוב טיפול. עד שהוא כבר ככה מגיע לשבת, שוב טיפול. אנשים היום אומרים, קודם כל אמר הקדוש ברוך הוא, יום אחד קצת מהדס שלו, אמר, אתה יודע מה אבא שבשמיים, אני לוקח זקן. אמר לי, אכפת לך? אמרתי לו, אשריך. לקח את הזקן ואמר, אני לא אכפת לי להיות קרח, שלא היה לי שערה בגוף, את הזקן תשאיר. וככה היה. אמרו לי הרופאים הכי מיותרפיה. והרופאים היו עמומים. כאילו, כל פעם שהוא מגיע, היה מגיע עם יותר שיער, וזה... ירד לי הכול. זה בדיוק נוגד את התופעות של הטיפולים הכימותרפיים, כי טיפולים כימותרפיים ידוע ששערות הן נושרות. והרופאה שלו תעמוד, במקום להקריח אתה מסעיר, זה מצחיק. והוא לא הקיא, והוא לא שלשל, וזה הפך להיות יותר ויותר נוח. זה טיפול, וזהו, כאילו, מקבל את הטיפולים שלו. ארבעה חודשים חגגתי, איזה אושר, שמחה, מרגיש טוב, הולך ומתחיל לתפקד, קם ממיטת חולי, ופתאום, בום, גילו לי פתאום שיש משהו נוסף שבהתחלה אמרו שזה נקי, עשיתי, ושמחתי, וכנראה היה לי מקטרג שבדק אותי. ורצה לבדוק ניסיון, העמיד אותי הקדוש ברוך הוא ניסיון, אמר לו, תן לו קצת עליו, בוא נראה, הוא חזר עכשיו בתשובה, נתת לו טוב, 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 בוא ניתן לו קצת משהו, נראה איך הוא יגיב. ואני קצת כעסתי, שבבית חולים בסורו שקיבלתי, שפתאום הם גילו משהו ברקטום, משהו נוסף, שורש סרטני קטן. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, מה אני עושה, שמה אני עושה, אפילו אני לא יכול לכתוב, כמעט, כמעט, התאכזבתי כמעט. אשתי צעקה עליי ואמרה לי, ניסיון, תיזהר.
הנה יש לך ניסיון, תעמוד בו. ואז אמרתי, עד יום מותי, אני עם הקדוש ברוך הוא לא מבטר. לא עושה שום דבר נגד, וממשיך להיות בדת. המשכתי, קיבלתי את הבשורה, אמרתי, אני אקבל אותה בשמחה, באהבה, ייסורים הקדוש ברוך הוא זה רק באהבה. כשהגעתי לרופאה, היא הכניסה אותי לבד לחדר, ואמרה לי, קרן, תשמעי, אני רוצה לשוחח איתך לבד. הסיכוי, ניסן הגיע לנו עם 0% סיכוי, היום הוא ב-20% סיכוי לעבור את הניתוח. 20%, 80% שאנחנו פותחים את הבטן וסוגרים אותה, ושאין מה לעשות, אני נותנת לו מאותו יום שנתיים לחיות. היא אמרה שהסיכוי, שיש לו סיכוי שיקרה משהו במהלך הניתוח, היא לא יודעת להעריך, אבל יש סיכוי כזה. כמו בכל ניתוח, ואצלו קצת יותר, כי הגידול הוא בעייתי. זה היה 3 שבועות מטורפים. לא היה רב, אני חושבת שלא דיברתי איתו מהרבנים הגדולים של דורנו, באמת, אני דיברתי והתייעצתי. ואני דיברתי גם עם הקדוש ברוך הוא, בכיתי לו יום ולילה עם כל התפילות שלי, שאני אעבור את הניתוח בשלום. זה היה 8 שעות ניתוח. 8 שעות הכי ארוכות בחיים. אני לא מסכים. זה 8 שעות כמו 8 שנים. כן. אנחנו ישבנו בחוץ והתפללנו לבורא עולם, ועשינו שיעור בחוץ לרפואתו. ואחרי זה קראנו כולנו תהילים. ואין, את רואה את הקשר עם בורא עולם, את מדברת לו אבא שבשמיים, ואת מדברת איתו כמו בן אדם רגיל. פשוט, את יודעת שהוא אבא שלך, ויש לך יראה ממנו, והוא מלך, מלך כל העולם, ושיש פה בידת הכוח לעשות הכל, ואם תהיה קרוב השם לכל קוראה, וכל השם יקראו באמת, באמת. רצון נראה ויעשה, לא, שיבוא לפה לחלק קורות. ככה, ויושיעם. ואת מדברת איתו, ואת אומרת, אבא שבשמיים, בבקשה ממך. אנחנו לא זכאים. לא לתת יותר טוב. לא, לא לזכויות שלנו, אנחנו מבקשים. בסדר. מהתחינה שלי, מהרחמים שלך, בזכות הרחמים שלך, תרחם עלינו, תעזור לנו. אין לנו זכאות, זכויות אין לנו. אנחנו כאלה קטנים. הרבה עבירות עשינו. אני יודעת שאתה אב רחמן. אני יודעת שרק אתה יכול. לא, הרופאים בפנים, ואתה מכוון להם את הידיים, ואתה מזיז להם את זה, לאיזה כיוון שרק תרצה. בבקשה ממך, תן לי סימן. הרופא של המנתח עבר בחוץ. באמצע ניתוח, בן אדם באמצע ניתוח, מה אתה עושה בחוץ? אני פשוט הסתערתי ואמרתי, כאילו, קפצתי ואמרתי לו, מנתח, מה אתה עושה בחוץ? כאילו, דוקטור פיקרסקי, מה? הוא אמר, אל תדאגי, הכל בסדר, אנחנו רוצים את הגידול. אני... ביופסיה, נקי. ושלחו את הביופסיה לראש הנקי, ו... לא הייתה מורשה, אני חושבת, היה בן אדם מאושר ואסיר את הדלה הקדוש ברוך הוא ממני באותו יום, זה היה פשוט מדהים. דניאל. מרגישה תחושה יעית. קרובה שהנה הוא ענה לי, גם הפעם הוא ענה לי, פשוט ענה לי. ואני חייבת לו, אני חייבת לו. הכל, אני חייבת לו את החיים שלי. הוא חזר לי את הבעל שלי במתנה. הוא נתן לי את הבעל שלי חדש, בעל חדש. ופתאום עוד לא הקלתי את המחלה שלו, וכבר מודיעים לי שזהו, שהוא כבר לא חולה. שקרה נס. תודה לאל. אני בריא, משלם, אין לי כלום לכל מה שהם ציפו. שחור זה נהיה ורוד מהקדוש ברוך הוא. כי הוא נותן חיים והוא לוקח חיים. לא רופאת שלא בוא תגיד לי, אתה צריך למות תוך שנה, אין לך סיכויים למות. וברוך השם, הנה השנה נגמרה, ואני מאושר, ואני בן אדם בריא, ואני החיים שלי מקדיש רק לקדוש ברוך הוא. השבוע שהיינו אצל הרופאה והיא אמרה לנו, אני רוצה להגיד לכם שמדובר פה בנס רפואי. אז הוא אמר, זה לא נס רפואי, זה נס אלוהי. והיא אמרה, אתה יודע מה ניסים? נס אלוהי. כנראה שהתפילות עוזרות. רופאים עמומים מכל הסיפור שלנו, עמומים. אם אני מגיעה למצב שאני מגיעה לרופא ואני אומרת לו, אני לא מעקרת, ואמר לי, גם אני רופא וגם אני לא. לא, אבל הוא גם הגיע למסקנה והוא אמר זה מלמעלה. הוא אמר, דברים רק משמיים. אני רק רוצה באמת להגיד תודה. כל ליבי. לרב אמנון יצחק. ושיבדל לחיים ארוכים הרב הזה, כבוד הרב הזה. מאז ועד היום אני מאושר, מעין כמוני. אנשים לא מבינים את זה. אני כחילוני 48 שנה לא האמנתי בזה. ובסוף אתה מוצא איזה תרופה, שזה קוראים לו אבא שבשמיים. זו התרופה הכי טובה לכל עם ישראל, שעם ישראל צריך להבין את זה. במיוחד אנשים חילוניים כמוני וכל החילונים שנמצאים, שהם חושבים שהכל מובן מאליו. ריבונו של עולם, תסתכלו לשמיים, תראו שיש לנו אבא. תנו לו טיפה, תקבלו הרבה. אז זה הקטע הכי קשה שהיה לי שעברתי אותו, והיום אני אדם מאושר מהם כמוני. עצם חזרתי בתשובה, ואני גאה שאשתי, ואני שמח שתיבדל לחיים ארוכים, שתחפה אותי לכיוון הדת, והיום אני שיא האושר. ואני מאחל לכל עם ישראל ולכל החילונים במיוחד, שיבינו שלא יחכו למכה כמו שאני קיבלתי, שהייתי על סף מוות. שמעכשיו יחזרו לאבא לשמיים, שלא רק יבקשו, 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 שיתנו לו קצת. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת.
וזה הפתגם הכי הרבה שאני אוהב אותו, צריך להתקרב אליו, וזהו. זה מה שאני מספר על עצמי. היום אני גבר חדש, אין לי מחלה יותר, אני גאה, אני שמח, וכל חיי, עד יום מותי וזקנתי, רק הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. תודה. נדליק את האור. ישועת השם כהרף עין, ואבא לא מכה אלא לטובה, כי את אשר יאהב השם יוכיח וכאב את בן ירצה. רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כשמביא ייסורים על האדם בשביל לעורר אותו ולקרב אותו אצלו. יש פה עוד כמה יהודים שרוצים ברכות. רגע, אני יודע. ובעזרת השם יתברך אנחנו נשתדל למלא את משאלותיכם לטובה עד כמה שאפשר. אבל יש לי עצה עכשיו. מי שעובד בשביל להציל את הבנים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מציל את בניו. מי שדואג להציל את חברו, הקדוש ברוך הוא מצילו. מידה כנגד מידה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך, כמוך ממש, ורוצים שכל אחד ואחד מאיתנו יזכה להיות בגן עדן, הנה יש לנו אפשרות הערב. מי שיקבל על עצמו לקחת 100 DVD לחלוקה ליהודים שיתקרבו לאביהם שבשמיים, 10 שקלים DVD אחד בתשלומים למי שרוצה, אפילו שקל וחצי ליום. 50 שקלים לחודש, 100 שקלים לחודש. ובסך הכל לוקח 100 DVD להציל את אחינו בית ישראל, מקיים בזה מצוות ואהבת לרעך כמוך כפול 100. אם יהיו פה עשרות של יהודים, זה נכפל כפול העשרות. זאת אומרת, כל אחד יכול לזכות לזכות את הרבים. זאת אומרת, במשך 10 חודשים או 20 חודש, 100 שקלים או 50, אדם זוכה לזכות גדולה שאין כדוגמתה לקרב את בניו של הקדוש ברוך הוא. מי שיתרום 1,000 שקלים ב-20 תשלומים, 10 תשלומים בכמה שהוא יכול, שזה שקל וחצי ביום, יהיה שותף בזיכוי הרבים לקרב את אחינו בית ישראל. בהוראות קבע שיתנו לכם פה עם עת, יכתוב שם בשם האימא של החולה, או מי שרוצה ברכה לזרע חי וקיים, זיווג, פרנסה וכו'. ואני אברך את כל הדפים שהגיעו אליי בכל רם, והציבור כולו שיש לו כוח גדול יענה אמן, ובעזרת השם כל אחד יועיל לחברו בברכת ואהבת לרעך כמוך. 5 דקות נעשה הפסקה לצורך זה ומיד נמשיך. אבל תשתדלו כל אחד מכספי מעשר שלו לתת את הצדקה הזאת ולכוון שמקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך, בשביל שנזכה את הרבים. מי שמעוניין ירים את ידו ויגשו אליו ויתנו לו בעזרת השם. בבקשה להרים גבוה את היד. קובי פה אצל אנשים, תסתכל כאן באמצע, הנה יש פה. בסדר, תכף, עוד מעט. למלא, לחתום למטה ולעביר אלינו. דרור, מימינך, דרור. כאן אנשים, תרימו את היד כל הנשים שרוצות. הגברים שמעוניינים, קובי, פה יש בן אדם, תרים את היד. הנה, פה יש עוד יהודי, קובי. שם בסוף בזריזות למלא, לחתום למטה, להעביר לכאן, ונברך בקורם ונמשיך מיד לאחר מכן.
עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. זריז, זריז, עד כמה שאפשר. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. עוד מעט. שקל וחצי תרומה ליום, ליום. אפשר להציל הרבה יהודים. הנה יש שם עוד חבר'ה שמעוניינים, קובי מרים את היד שם. מכספי מעשר, מכספי מעשר. תשים, תשים. חמש דקות, אנחנו ממשיכים. אורלי בת ברוריה, השם יזכה אותה בעזרת השם יתברך לרפואה שלמה בכלל חולי עמו ישראל מהרה. תלמידי כל יום חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה במשך שלושה חודשים. המחלה תלך לאחמדינג'אד בראש בעזרת השם. עוד מעט כבר. יעקב גיא בן אמא ג'ורג'י, רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. בריאות שלמה ואיתנה. ענו, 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 ענו. אריאלה בציביה, רפואה שלמה מהרה. זמירה בת חיית וססון יצחק, רפואה שלמה מהרה. זמירה בת שמחה, רפואה שלמה מהרה. אלון בן מליה, רפואה שלמה מהרה. עוד מעט, עוד מעט. ברכתי אותו, מה את רוצה יותר מזה? אמרו, אמרו. עוד מעט. אליעזר בן רחל, פרנסה טובה מהרה. רחלי לדניאל רשבי ולדוד, יזכו לכל טוב לעבודתו יתברך. עוד מעט. כן, זריז לאסוף מהר את ההוראות. קובי, רוצים שם, קובי. לפזר פה את ההפגנה, תכף. לא להתקרב. בת חן בציביה, תצליח בלימודים. מהרה. שלום בן נעמה, רפואה שלמה מהרה. יואל בנימין מאיר סטריה,
יצליחו בתורה ויראת שמיים. לידה קלה לרחל בת רבקה, בריאות ופרנסה לאייל בן שאול, אמן. איפה אמן? נימור בת מלכה, רפואה שלמה מהרה. יהודית בת זרה, שרה, אבי יהודה, אבי בן יהודית, ניר ונבה בני יהודית, רפואה שלמה, בריאות איתנה, זיווג הגון, פרנסה טובה ונקל, ישועה בכל העניינים, אריכות ימים ותשובה שלמה. לענות אמן בקול רם. אלחנן מנשה בן שרה, רפואה שלמה והצלחה בלימוד התורה. זרע חי וקיים לאורן בן רבקה ולאדמה בת יונה, אחרק יוסף, אחרק רבקה, אחרק שי ואחרק דליל, צליל, יזכו לכל טוב מהרה. הילד חן בת רבקה, זרע בר קיימה מהרה. יוסף בן חתון, הצלחה, רפואה שלמה מהרה, והמחלה תסור ממנו לאחמד הניג'אד. חזק, חזק. בזריזות, אריאלה בת צביה, רפואה שלמה מהרה. אמרו. מרים בת שמחה, רפואה שלמה מהרה. משה בן לבנה, אורה בת שרה, רפואה שלמה מהרה. דקלון בת מרים, ז'קלין בת מרים, רפואה שלמה, זיווג הגון לליאת בת ז'קלין. יעקב גיא בן ג'ורג'י, בריאות והצלחה, בריא ושלם, והמחלה תעבור לאחמד הניג'אד. לירון בת איריס, רפואה שלמה מהרה. יניב בן נורית, השם ירפא אותו מהרה ויצא מן הבידוד. מענז חיה בת זריף, עומד עם מתתיהו בן חנה, זרע חי וקיים מהרה. יאיר עובדיה בן אהובה, רפואה שלמה מהרה. קרן אורית, אברהם בני יפה, יזכו לזיווג הגון, פרנסה ונחת מהילדים. למאיה בת יפה, יפה בת חמדה, רפואה שלמה ופרנסה. אמרתי כבר, אמרתי. רפואה שלמה לחיים אלון, חזרה בתשובה שלמה. אחרונים זריז, ממשיכים. בת אל עמר, בת שושנה ודניאל, רפואה שלמה, פרנסה טובה, זיווג הגון, מחזרה בתשובה. רות בת יעל ויצחק, זיווג הגון, מהרה. מיכל בת ברוריה, בשורות טובות.
לא עכשיו, עוד מעט. ליסה תורג'מן בת סיגר, רפואה שלמה והחלמה מהירה, חתימה למטה. כמה פעמים אני אברך אותו דבר, דחילקום. בירכתי כבר. אחרונים זריז. מרים בת מיתה, רפואה שלמה. מיכל בת כוכבה, שמעון בן רעיה, רפואה שלמה. חזרה בתשובה שלמה. בתיה בת רבקה, רעות בת אילנה, הריון תקין לרעות בת אילנה, זרע חי וקיים לערן בת אילנה, שלום בית לעמית בן אילנה. עסקו למצוות, שתרשום. אילן תורג'מן בן פני, רפואה שלמה, כבר אמרתי. אחרונים, אני מסיים, ממשיכים. לשבת, לשבת, נשים, לשבת, ממשיכים. זהו. לשבת. די. די, ממשיכים. עינת בת חסיה, זרע חי וקיים, מהרה. שימי פה. לשבת. שימי, שימי, נו. קח ממנה. לשבת. נתפזר, חבר'ה, נתפזר. כן, למי יש שאלה? לא ברכות, שאלות. לא ברכות, שאלות. ברכות בסוף אני אתן, בסוף ברכות. שאלה למי יש? יש לך שאלה בסוף? בוא, בוא, תקדם, בוא. עם השחור. הרצל ישראל בן רינה, בריאות, פרנסה, ברכה בנפש ובגוף ובכל המשפחה. כן, תן לו. אוה, אתה לא מכוון את המצלמה, יש שואל. אז תזיז אותם. איפה המצלמה השנייה? מי על המצלמה השנייה? קובי, על המצלמה. תן לו שם את המיקרופון. לשבת, לשבת. לא רואים את האנשים, לשבת. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לחבר שלי שאלה, הוא לא פה, אבל אני אשאל אותך. אם הקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים בשביל להטיב עמם, והוא יודע שאני לא אקיים תורה ומצוות, לא ידעתי שאני אכנס לגיהנום, אז למה הוא ברא אותי? קודם כל יש גלגולים גם שאתה יכול לחזור ולתקן הלאה. דבר שני, גם אם תקבל עונש ילמדו מזה הצדיקים, אז זה גם כן לימוד. תודה. Thank you. עוד שאלה. שאלה יש לך? הנה, פה יש שאלה. נו? כן, שאלה. הילדה שלו חולה, בסדר? עכשיו אבא שלי חולה, והוא חולה 4 חודשים, הוא גילו לנו את הגידול במוח, הוא עבר ניתוח, הכל עבר ברוך השם והכל, אבל יש לו עדיין את הגידול, ועכשיו הוא חולה באפילפסיה. עכשיו כולם אצלנו דתיים, כולם, אז ממה זה בא? גם מי שדתי יכול לקבל עונש.
לדוגמה, רבי עקיבא היה יותר דתי מכל מה שאנחנו מכירים, והוא קיבל עונש. רבי מאיר היה צדיק גדול, רבי מאיר בעל הנס, ושני בנים שלו נהרגו בשבת, מתו בשבת אחת. זאת אומרת, אין שאלה על אדם שהוא דתי או לא דתי, כיוון שהקדוש ברוך הוא בוחן לבבות וכליות, והוא יודע מה כל אחד עושה בתוך תוכו, לא רק בחוץ. אנחנו מתפעלים ממעשים בחוץ, חיצוניים, אבל הקדוש ברוך הוא מעבר לזה גם רואה את הפנימיות של האדם. יש מצוות כגון לא תשנא את אחיך בלבביך, זה רק השם רואה. ועוד לא תיקום ולא תיטור שאמרנו, ואהבת לרעך כמוך. יש מצוות שמסורות ללב ואף אחד מאיתנו לא מבחין. יש לשון הרע ויש הוצאת דיבה ויש מיעת לשון הרע, ויש הרבה דברים שאדם חושב שבעצם הוא לא עשה שום עוול. ויש לו תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יש הרבה דברים שאדם למעשה לא יכול להבחין אם בן אדם עובר עבירה או לא. אבל בהצטבר, הקדוש ברוך הוא בסוף מחליט לנקוט באיזשהו צעד כדי לעורר אותו ואת בני משפחתו לשוב בתשובה. או להתחזק, או לחזק אחרים. בסדר, ולמה אלוהים לוקח תמיד את החשובים? קודם כל, יקר בעיני השם המוות לחסידיו. מי שחשוב אצל הקדוש ברוך הוא רוצה אותו קרוב אצלו. לאן הוא לוקח אותו אם הוא לוקח? לגן עדן. והוא יהיה קרוב אצלו. אז מה הבעיה? אם בן אדם הקדימו לו את השכר בכמה שנים, זה הפסד. תודה. תהי בריאה. כן, הנה פה הבחור שרוצה לשאול שאלה. יש פה שאלה. כבר, כבר. שם. כן, אתה תיתן פה תכף. ועוד הרב, לפני שאני אשאל את השאלה שלי, יש לי רק מה שנקרא כאילו הכרת התורה. לפני בערך שנתיים היית בעיר לוד, ואני קראתי באינטרנט שאתה תהיה היום כאן, אז הגעתי לכאן. לפני שנתיים הבאת לי את הציצית הזאת. יש לי גם שאלה אחת, כאילו, ההורים שלך, הרצאות שלך, ואני גם לא יודע בדיוק איפה ללמוד תורה, אז אני רק נמצא באינטרנט בהרצאות שלך. בן כמה אתה? 19. אתה מוכן ללכת לישיבה בירושלים? לא, בגלל שאני, יש לי את העסק של עצמי ואני כרגע לא יכול. מה העסק שלך? אני מופיע, אני ליצן, אני מופיע בדור וכאן. וזה מצחיק? כן. תעשה קטע. אני יודע יותר להפעיל ילדים וגם בוגרים, אני עושה כל מיני סטנדאפ. ואם תצחיק בישיבה זה לא טוב? זה קשה לי כרגע. קשה לי בכלל כאילו גם לגבוה בגלל העבודה איתי עם התורה וכל הזמן, בגלל זה אני נמצא כל הזמן. באיזה שעות אתה עובד? זה כל הזמן כאילו רץ ממקום למקום, עכשיו גם אני מופיע טיפה בטלוויזיה, אז בכלל שזה קשה. אז זה לא מצחיק בכלל נראה לי, אם אתה רץ מהבוקר עד הערב. כן. אנשים צוחקים ואתה רץ. כן. תגיד לי משהו, אבל העולם הבא זה לא מצחיק בכלל. תלוי למי כאילו. בטח, למי. מי שיצחיק, זה לא אומר שהוא יצחק. אבל אתה זכית בעזרת השם לשוב בתשובה לבד, וזה דבר גדול, כי לא כל אחד בגיל שלך. לא לבד, בגלל שראיתי את ההרצאה שלך, אז נקחתי גם את הציצית, וההורים שלי, כל המשפחה שלי חילונים, וקמתי כאילו ואמרתי, אני חוזר בתשובה, אז כולם אמרו לי שאני כזה משוגע, אתה מבין? אז אף אחד לא קיבל את זה בהבנה. היית אומר להם זה בצחוק. הם לא הבינו את זה בצחוק. עכשיו תגיד לי משהו. אתה המקצוע שלך הוא לא מפריע, אתה הולך איתו לכל מקום. אז מה הבעיה שחודש תעשה הפסקה, ותלך ללמוד בישיבה בשביל להכיר את אורח החיים מקרוב. אתה אומר שאתה לא יודע איך ללמוד, אתה לא יודע איך לזה. כן, אבל זה קשה לי מבחינה הזאת, כי יש לי חוזים עם כל מיני חברות. עד מתי? עד עוד שנה וחצי. אוהו. זה בדיחות ארוכות. ואתה לא יכול להגביל את עצמך שאתה תלמד כל לילה שעתיים נגיד?
אני מנסה ואני עושה את זה דרך המחשב, אבל כאילו, מתי שאתה רק... אז במקום שתשב במחשב, תשב בשיעור. זה קשה לי לקבוע איתי, אני לא רוצה... אתה מבין? אז איך תלמד? אני לא יודע, אז ניסיתי לשאול אותך. איפה אתה גר? בלוד. בלוד. ואם יסדרו לך חברותה שילמד איתך בבית, נגיד? אז אני כן מסכים. אז אתה יכול? כן. טוב, תשאיר את הטלפון, תיקח ממנו את הטלפון. רק לפני זה, יש לי גם, אם אפשר, אני הגעתי לכאן גם מלוד, כי אני במשך 3 שנים לומד נהיגה, ועשיתי בערך 400 שיעורים יותר, יותר מ-400 שיעורים, וזה קשה לי, ורציתי, באתי לכאן לקחת על עצמי משהו, כמו שאתה עושה בהרצאות, שבן אדם לוקח על עצמו משהו, ואז אתה מברך אותו, אבל אחרי זה התחרטתי. כי שמעתי כאן את הסיפור, אז אני רוצה לקחת משהו לרפואה של אותה נערה. יפה מאוד. אז קודם כל, בהתחלה חשבתי שזה אחת מהבדיחות שאתה מספר כל הערב. לגמרי לא. אבל 400 שיעורים אתה כמו התלמיד של רבי פרדה, שלא היה מבין 400 פעם עד שהיו מסבירים לו. אבל... זה יותר מ-400, בערך זה 500 ומשהו, אני לומד כל יום כפולות ואני עושה... זה לא יכול להיות שהוא מכשיל אותך בכוונה כי הוא מבין שאתה מרוויח טוב? לא, אני מפחד, אני נמצא את זה אותו מורה וכולם אומרים לי זה, אבל יש לי פחד מטסטים, אני רואה בקלאץ' ורואה בטסט ו... לא יודע, יש לי פחד. בכסף שאתה בזבזת יכולת לסוע מוניות כל החיים שלך? כן, כל שיעור זה עולה 90 שקל וזה עשיתי למעלה מ-500. שמע, זה בדיחה? כן, זה קשה לי, מה אני, כולם צוחקים עליי על זה, וקשה, מה אני יכול לעשות? ומה יקרה אם תעבור טסט ואחר כך תרחד על הקלאץ'? לא, אני רואה את זה רק בטסט. אני מפחד, שאני נמצא כרגע במבחן, זה מה שמפחיד אותי. אז תגיד להם שלא יגלו לך שזה טסט. לא, זה, לא עושים דברים כאלו, ניסיתי, לא יודע, אבל לא עושים דברים כאלו. תגיד למורה שיפתיע אותך, יגיד שיש לך שיעור עם מורה אחר. ושלא יגלה לך... מה שהמורה שלי הכי בא לקראתי, במקום 90 שקל, הוא עשה לי את זה 85. כל הכבוד. אחרי 350 שיעורים. זו עוד בדיחה. לא ממש. הנה, כולם צוחקים. אני רואה שגם מצרות אתה צוחק. כן, תמיד אני צוחק. תראה, מה שאתה יכול לקחת לרפואת הילדה, זה שתלמד שעה אחת כל יום קבוע. אני רוצה משהו אחר, פשוט אני לא יכול לקחת דבר כזה כי אני לא יכול להתחייב, ואם אני לא אלמד, אז אני רוצה שזה משהו שכן אני יכול להתחייב. רבע שעה אתה יכול ללמוד? כן. בסדר, תלמד הלכות רבע שעה כל יום. הלכות מאיזה ספר? קיצור שולחן ערוך, יש באתר שלנו. אני לוקח על עצמי ללמוד לרפואת הילדה הזאת. אשריך. רבע שעה. אשריך. עכשיו, בשביל שתצליח בטסט, שתצליח בטסט ותשלם פחות. יש לי השבוע טסט. תיקח עליך 100 DVD. 100 DVD? כן. זה 10 שיעורים. אני מוכן לקחת 300 DVD. חזק וברוך. מה השם שלך? אסף. אסף בן? ציפורה. ציפורה, השם יזכה אותך בעזרת השם יתברך להצליח בטסט. אמן. תודה כבוד הרב. תהיה בריא. מי שאיבד טבעת שיש בה אבנים בצבע מסוים, יודיע. כן. כן, שאלה. שאלה, כן? שאלה. נו. עוד הרב. כן. יש לי שאלה, לא יודעת, אני גם כולי מתרגשת, אני הכל מתבלבל לי כל פעם מחדש. אני בעזרת השם רוצה עוד השנה להקים בית למען ישראל. יש לי בעיה שהאימא של החתן חולה במחלה. כן. עכשיו, הכל מתעכב כאילו בגלל איך שזה, לפי המצב הבריאותי שלה.
והגיע למצב שהרופאים פשוט התייאשו ממנה. הם דתיים או לא? הם דתיים מלידה. הבחור עצמו מבית שמעיה, האבא שלו מבית שמעיה, כולם חרדים ממש. תשמעי, שהזכרים ילמדו שעתיים בתענית דיבור כל יום במשך שלושה חודשים רצוף. לא ילמדו, מה אני אעשה? הנשים ילמדו חצי שעה ספר שערי תשובה רבנו יונה במשך שלושה חודשים רצוף. אני אתן ברכה והשם יעזור. זה מה שתגידי להם. הבנות ילמדו חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה שלושה חודשים רצוף. יש לך פה פתקאות, לא? תתן לה. מה השם של החולה? אורה חיה בת? תורן מרים. תורן מרים, השם ישלח לה רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. מה שמך? רחל בת שושנה, תבני בית נאמן בישראל מהרה. אמן. כן, איפה יש פה בחורצ'יק? בחור עם כחול. זוהרה תורג'מן בת אליזבת, הצלחה בחיים. ניסה תורג'מן בת סיגל. אילן תורג'מן בן פני, רפואה שלמה והחלמה מהירה וחזרה בתשובה מלאה לאהרון בן אורה נדרה, ורפואת הנפש והגוף לרבקה רויטל חן בת שושנה, יזכו למצוות. כן, כבוד הרב, ערב טוב מבורך. ערב טוב. כמו כן, ברצוני לבשך להיו ימים האחרונה מצב של ירידה עקב זה של המצב של האפילפסיה, מה שבא אחרי מחלת סרטן, מה שדיברנו אז פעם שעברה, לפני הרבה הרבה זמן, גם באולמי רחובות, גם בתל אביב. המצב של האפילפסיה לעכשיו, המצב מיום ליום הולך ומשתפר בזכות קיום מצוות עשה, שהוא זיכוי רבים. כי מדי יום ניגש אני ארבע פעמים בשבוע על פי הסובן, קונה מכספי, מהכסף שלי מזכורת, דיסקים זיכוי רבים, והמצב הוא מוסיף לכך. אבל מה שאני מנסה להסביר עצמי רק דבר אחד, מה יכול להשפיע עליי להפסיק לדעת את עצמי, במקום עבודה לקחת את עצמי כבר לישיבה, לגלל עצמי העבודה הכי טובה שלי זה הישיבה, לשבת ללמוד. לשם כך אין אחת שמוכנה, כולם אומרים שלא מתאים. כן, הרב דניאל זר גם. מה הבעיה לעלות לירושלים לשב בוהלה של תורה קבוע? לפני כמספר דקות דיברתי עם אחד מנציגיך כרגע לזה, לשם כך הרי אני מוכן לזום על נקיים מצווה זו. אוקיי, מה השם שלך ושם האמא? שמי הוא חיים אלון בן בתיה. חיים אלון בן בתיה, השם יזכה אותך לשב בוהלה של תורה תדיר. ברפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף. כן. ערב טוב. אני אמא של תלמיד ישיבה שמיום הולדתו הוא הולך בדרך תורה, והיום הוא רוצה לפרוש מהישיבה וללכת לא בדרך התורה. ואני עשיתי את מיטב יכולתי בתפילות, בצום, בכל מה שרק אפשר, ואני כואבת מאוד, והגעתי לפה אחרי הרבה הרבה. מה שמו? דניאל רשבי. בן? בן ריטה. דניאל רשבי בן ריטה, השם ישיבהו לאיתן התורה ולשב בועלה של תורה תדיר. אמן. שרות טובות. רגע הבחור, אתה רוצה לשאול? או ברכה? בעיה, נו בעיה. ערב טוב. ערב טוב. שנתיים ימים, אני באתי פה עם חמיש, הוא נמצא פה. שנתיים ימים הוא קיבל אירוע מוחי אחד אחרי השני. זה שלוש אירוע מוחי, אם לא ארבע. המצב שלו מדרדר מיום ליום, קשה מאוד. הוא מוכן, הוא אמר לי מפורש, לבוא לפה, לנס ציונה, כל קבלה שהרב ייתן לו, הוא מוכן לקבל על עצמו. הוא שומר תורה ומצוות? כן. איפה הוא? הנה הוא. תקים אותו. יכול לעמוד. הוא רואה? הוא לומד תורה? הוא יכול ללמוד תורה?
יכול? כמה שעות הוא לומד היום? בכלל לא. בכלל לא. קשה לומר. מה הקושי? הקושי שהוא כל הזמן חייב במיטה, לשכב, לישון. מוטורי? כן. הבנתי, ולשמוע הוא יכול? לשמוע הוא יכול. שישמע קלטות 4 שעות ביום לפחות. מה שמו? עזריקם בן פודה. עזריקם בן פודה, השם ישלח לו רפואה שלמה והחלמה מהירה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה. אמן. כן. תן לבחור הזה. שלום כבוד הרב. קוראים לי שמיר ניר. אני עברתי תאונת דרכים מאוד קשה לפני כשנתיים. אני למדתי כתלמיד בישיבת שעלבים. מה שקרה זה, אמרנו נעשה סיבוב קטן, כאילו היינו 3 חבר'ה, נעשה סיבוב קטן כזה, כי למדנו במתמטיקה, אמרנו נעשה סיבוב קטן ונחזור, כי אמרו לנו למחרת מתכונת. נסענו 3 חבר'ה, אם אתם מכירים את הכביש של בין משמר איילון לנוף איילון בשעלבים, נסענו שם. חבר שלי סטה לשוליים, ובקטע הזה אני לא זוכר בדיוק, חבר שלי הזה שישב ליד הנהג אמר לו תחזור, ואז מצאתי את עצמי על הרצפה. בדיוק לא, בדיוק לא הבנתי מה קרה, ואז הבנתי לאט לאט שהיה תאונת דרכים. מצאתי את עצמי על הרצפה, בהתחלה לא הבנתי מה קורה, ואז שמעתי את חבר שלי שהוא צועק, היה תעזרו לי וזה. בדיוק עצרה מכונית לידינו, היא אמרה משהו, לא הבנתי בדיוק מה היא אמרה, אבל היא אמרה, היא קוראה לעזרה ונסעה. אני בהתחלה לא הבנתי בדיוק מה קורה, אז נבלתי, ופשוט ניסיתי בהתחלה לקום, לא הצלחתי, ואז לאט התחלתי לקום והלכתי, ואז עצרתי 2 מכוניות, יצאה מהמכונית אישה, והחזיקה אותי, ואז כבר לא היה כוח לעמוד, למה אני כולי הייתי חתכים, נפלתי ממש על הפנים, כולי ירד לי מלא מלא דם, ואז בא האמבולנס, קיבלו אותי. מה שקרה בתאונה, מה שאומרים זה ש... חבר שלי הוא ממש שבר את ההגה חזק, עצר וגרם לרכב להסתחרר, בדיוק היה שם תמור, גרם לרכב להתהפך הרבה מאוד פעמים. מי שישב ליד הנהג הוא אף דרך השמשה, הוא התחיל לקסוס על המקום, הוא נפטר לאחר התאונה, וזהו, ובא אמבולנס ולקחו אותי, כי במה שקרה כרגע אני היום משותק פלג גוף תחתון, יש לי בנפגע חוט שדרה, מה שאומר שאני לא יכול להזיז או... אז אם תוכל הרב לברך אותי, אני עברתי כבר 2 שנים מאז התאונה. והמצב... אין לך קשר בין העצבים? מה שקרה, יש לי קרע חלקי בחוט שדרה. מה שאומר שמשתק בין המוח לבין התפקוד של הרגליים. ומה אומרים הרופאים, שאין סיכוי? מבחינת הרפואה העכשווית זה אין סיכוי, זה 3%, 4%. 3% זה הרבה. אבל גם ה3% האלה זה לא נכון, זה... דיברתי עם רופא מאוד מומחה בנושא, באנשים שכמוני, שבמקרים כמו שלי. אבל יש מצב שעצבים מתארכים, מתחברים. מבחינה רפואית אין סיכוי. זה רק אם אחרי התאונה העצב יתאחל לבד, אחרי 2 ימים הוא הצליח לחזור לבד, אז ניתן, אז יש אפשרות. עושים לך פיזיותרפיה? כן, פיזיותרפיה היא לא על מנת לגדל את העצב או להחזירו, אלא על מנת זה של לשמר את המצב הקיים. הבנתי. אתה יותר לשיקום המצב העכשווי, להתרגל למצב הקיים. אתה לא יכול להניע את הרגליים לא, כלל? לא, זה שיתוק. אין לך תחושות? אין לי תחושה, אין לי כלום. מה אתה עושה כיום? כיום גם אני עושה טיפולים, בריחות, חדר כושר, אני גם עוד בישיבה, ו... הולך לכל מיני ספורט למיניהם. כמה שעות אתה לומד? בישיבה זה תלוי, אני בעיקרון הולך פעמיים בשבוע. אני אתן לך משימה קשה, יותר קשה מהספורט. 6 שעות ללמוד כל יום. בעזרת השם אני אקבל על עצמי. שנה. כולל שבת וחגים. בעזרת השם אני אקבל על עצמי חוץ מכיפור וראש השנה. בעזרת השם. תזכור, זו משימה קשה. אני אעמוד. אבל כמה שיותר קשה, ככה הסיכוי שלך יותר גדול. בסדר? בעזרת השם. מתי מתחילים? השאלה היא אם אני באומר יום אחד לא אספיק 6 שעות, אני אוכל להשלים. לא.
יש לך 24 שעות שאתה מתעורר, 6 שעות אתה צריך להספיק לחטוף אותם הראשונות. בעזרת השם, הרב מתחייב ש... אני לא מתחייב, אני מברך, והמעשים שאתה עושה יועילו לך. אמן, בעזרת השם. מה השם שלך ושם האמא? שמיר ניר בן פנינה. איך יאיר? ניר בן פנינה. רגע, רגע. ומתי אתה מתחיל? מה זה? מתי אתה מתחיל? במחר, בעזרת השם. חזק, חזק. אבל שלא יפתו אותך חברים לשום דבר, זה הכי חשוב בשבילך, תזכור. אני חזק בנושא. חבר'ה, לענות אמן חזק, שיתחבר לו, שעצבים יבעלו ויתחברו. אמן. שמיר ניר בן פנינה. השם יזכה אותך לבריאות שלמה ואתנה, וחיבור כל העצבים במקומות הנכונים, בהסרת השיתוק ועברתו למוחו של אחמד ניג'אד. תודה רבה. בעזרת השם. יעקב גיא בן אמא, בן אמא, דור שמני, דור שמיני. מה זה חשוב אם הוא דור שמיני? חכם מרדכי עג'מי, השם יזכה אותו לרפואה שלמה מהרה. יאללה. כן? כן. ערב טוב. ערב טוב. אני זמירה בת שמחה. חליתי לפני 9 שנים במחלה, בשד. ולפני 4 שנים זה עבר לי למעי הגס. ועכשיו זה התפשט עוד, ואני צריכה לעשות טיפולים כמו שהוא דיבר בקלטת פה. כן. ואני צריכה גם לעבור אותו טיפולים שהוא עבר, ובא לי לפני 4 חודשים נפטר, ויש לי רק ילדה אחת. אני מוכנה לקבל... את יודעת ללמוד? את יודעת לקרוא? יודעת? יש ספר קוראים לו מסילת ישרים. תלמדי כל יום 30 דקות. 3 חודשים רצוף. בסדר? אני לומדת תומר דבורה. יפה מאוד, אשרייך. עכשיו אנחנו מתחילים עם מסילת ישרים. בסדר? מה שמך ושם האמא? זמירה בת שמחה. זמירה בת שמחה, רפואה שלמה מהרה. והמחלה תעבור לעורף של אחמד נג'אד. לאט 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 לאט. שלום. אז הרב, יש לי שאלה. איך מגיעים לאמונה אמיתית ולשמחה אמיתית? איך מגיעים לאמונה אמיתית ושמחה אמיתית? על ידי התבוננות במעשה השם יתברך, נפלאות הבריאה, בהנהגת השם עם ברואיו, לימוד ספרי מוסר והתבוננות במה שכתוב בהם, מגיעים מזה לאהבת השם ולאמונה. תודה רבה, אם תוכל גם לברך אותי לזיווג. שם? אושרה בת ציפורה. אושרה בת ציפורה, זיווג הגון מהרה. אמן, אמן, תודה רבה. כן, פה הבחורצ'יק. תן לו פה. כבוד הרב, אנחנו עכשיו בספירת העומר, ולפני כמה זמן היה את יום העצמאות, והיה כל החגיגות האלה שהיו אנשים החוץ, ואני לא מדבר על האנשים החילונים, אני מדבר על אנשים שהם דתיים לאומיים, יש להם על מי לסמוך שהם עושים את הדברים האלה, הם טוענים שהם הולכים לפי הרב מרדכי אליהו, ובספר של הרב מרדכי אליהו לא כתוב שאדם... כתוב שבספירת העומר יש מנהגי אבלות, וביניהם לא לשמוע מוזיקה. אז מה הרב אומר על כך? אני לא אומר כלום, אנחנו אומרים תחנון. זה נכון, אבל אני מדבר על ה... אם יש מישהו שמתיר להם דבר כזה? ישאלו את מי שמתיר להם. אנחנו אומרים תחנון. אבל אין יש מישהו שפוסק שמתיר דבר כזה? ישאלו אותם.
לא, ידוע לרב, אני לא שואל את השם של הפוסק. אני לא יודע מדברים כאלה, אני יודע שאומרים תחנון. זה גם אנחנו אומרים. זהו, אז מה אתה שואל? לא, אבל לגביהם. שהם ישאלו. כן. תן לו. הרב. כן. וואי, זה סאונד. תוריד בסים. הופה! משהו. לא, לא, תרים. עליזה גבאי בדבורה, בריאות וזיווג הגון מהרה. כן. הרב, יש לי רעיון. משהו. אולי נעשה כולנו קומבינה. הופה. אני רואה פה צרות, שומע דברים. אם אני הייתי הקדוש ברוך הוא, היה כואב לי. עכשיו, מה אני יודע? בחירה צריכה להיות, כדי שנקנה את הזכות. עכשיו, בחירה זה לא בעיה. אם מגרד לי פה, אז אני הולך ימינה. מגרד, רק מגרד. לא צריך סרטן. השם ישמור. מה? השם ישמור. כאילו, למה כל כך אגרסיביות? אולי אני אגיד לו, תשאיר את העולם כמו שהוא, רק תירגע קצת. קצת רחמים, כאילו. רחמונס. אולי אפשר לעשות משהו, כולנו ביחד. בכותל. יום אחד, כולם. ולדבר, ולזרוק. יש לי עצה יותר טובה. אין עצה יותר טובה מזו. זה ברור. אני אגיד לך למה, ניסינו כבר הכל. מה כבר אפשר? 2,000 שנה. כמה אפשר? הבנתי. מיליארדים מתו כבר. וואי. אם זה לא מפחיד אותך, בסדר, אתה אמיץ, אבל יש פה אנשים חלשים. אני אסביר לך מה טוב. גם אני חלש. קודם כל, הקדוש ברוך הוא, ברוך סובל עולמו. עכשיו, בוא אני אסביר לך על הפוך, על הפוך. אם אתה הולך ברחוב, עמוד, עמוד. אם אתה הולך ברחוב ואחד ניגש אליך נותן לך סתירה, מה אתה עושה? תלוי אם אני עצבני באותו יום, אני מחזיר לו, אם לא. אם קראתי ספר מוסר לפני, אני לא אחזיר לו בטוח. הבנתי. הוא ראה שאתה לא מחזיר כי קראת ספר מוסר, נותן לך עוד סתירה בלחי השני. מה אתה עושה עכשיו? הבנתי אותך, באיזשהו שלב אני אגיב. הופה, אחרי פעמיים שלוש אתה כבר מכסח, אה? לא מכסח, בורח. בורח? כן. תופס אותך עוד אחד, אומר, אהלן! מאיפה באת? תח, ישר לפנים. אתה מברך. רואים אחד בורח, אז זה הזדמנות. בוא אני אסביר לך מה טוב. בן אדם קיבל נשמה מהבורא התברך. עובר עבירה, טרח סתירה, עוד עבירה, בום, עוד אחד, עוד עבירה, טח, מזלזל בו, איפה הוא, מי הוא, מי שומע לו, מי רואה אותו בכלל, מה אכפת לי, רגע, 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 והוא מחכה שנה, שנתיים, שלוש, עשר, עשרים, 30 שנה, בסוף הוא בא, צובט אותו צביטה, אחד, הוא אומר, וואלה, רחמונס, רחמונס, זה בשחמונס, אבל איזה רחמונס? בן אדם, חביבי, מזלזל, מזלזל. חס וחלילה, אף אחד לא מזלזל. לא. אף אחד לא מזלזל. ממש לא. בוא נגיד ככה. או. כולם פה יודעים שיש $1,000,000 בחוץ. כן. כולם ירוצו? אני לא. אתה לא. כולם פה אומרים שיש גן עדן בחוץ. כן. כולם ירוצו? לא. עובדה שכולם לא רוצים. יפה, זה מה שאני אומר. מה אתה אומר? רגע, רגע. הלו, יש היגיון בריא, וההיגיון אומר ככה. תגיד לי אחרי זה אם לא, זה ההיגיון שלי. בבקשה. אם כולם היו מאמינים באמונה שלמה, לא כל העניין זה פה אמונה. נכון. אם כולם היו מאמינים באמונה שלמה, שכל מצווה קטנה נותנת לך עושר נצחי. כן. הלו, כולם הולכים בשביל הטוב. כן. נכון? טוב של עצמם, טוב של אחרים. זה המטרה, לא, הטוב. אם חס ושלום... היו עובדים, לא היו עובדים את הצד האחר, לא, נכון? עובדים את הקדוש ברוך? נו. נו, אז כולם היו רצים לעשות מצוות. מי לא יודע? אבל הקדוש ברוך הוא לא מבהיר לנו בצורה חד משמעית שככה צריך לעשות. הפוך, זה מה שרצית, שהוא לא יבהיר והוא מבהיר, וזה מה שצריכים להאמין. הוא מבהיר בצורה... כשהוא מביא מחלה קשה, כשהוא מביא מחלה קשה, הוא מבהיר, אני רציני, חבר'ה. ככה? אני רציני. ככה?
אבל אם לא נותן, אז מה קורה? איזה מין דבר זה? אם הוא רואה גירוד, גירוד, שש! רואה גירוד, גירוד, הולך לצאת השם. גירוד, גירוד, אמרת. גירוד. סתירה בלי להסביר לו למה. הוא צריך להבין מעצמו עכשיו למה הוא קיבל סתירה. סליחה. הוא צריך להבין מעצמו, תגיד בצורה ברורה, ככה וככה עשו. הכתוב. קוראים את זה בכל שבת בבית כנסת, חוזרים על זה כל שנה, אומרים לך אנשים, הרבנים, השכנים, החבר, מה? אז למה הרבה אנשים? שאל אותם. מה זה שאל אותם? הם לא מאמינים. לא, הם מאמינים. אז למה כולם רודפים אחרי כסף? למה? כי הם מאמינים שיש כסף. לא, בגלל שיצר הרע אומר להם, אכול ושתו, כי מחר נמות. מי ברא את היצר הרע? הקדוש ברוך הוא. למה? כדי שנסבול? לא, הפוך. בשביל שאם אתה תתגבר עליו, תקבל שכר. מי הביא למתאגרף ממול מתאגרף גם כן? התחרות. למה? שתקבל מדליה. על מה תקבל פרס? למה יש מבחן? למה המורה לא מגלה את התוצאות מהתחלה שכולם יקבלו 100 וילכו הביתה? למה לא מעבירים בגרות במחשב אוטומט? למה צריך לבחן וללמוד? תביא לכולם, למה צריך, למה צריך, למה צריך 400 שיעורים לעבור טסט? למה לא מעבירים טסט ישר? למה? זה המבחן. יש מבחן. בלי שיש נגד, אין מבחן. רק שיש נגד, יש מבחן. צריך להיות חכם גם. זה מה שהשם דורש ממך. אבל אדם לוקח את החוכמה למחוזות אחרים, לתאוות, לגוף. אתה צריך לגלות את זה, זאת אומרת. זה כל העניין, לגלות את זה. זה מה שאנחנו עושים, חלקים דיסקים ו-DVD, שאנשים יגלו את האמת. בן אדם צריך לגלות את זה לאט לאט, יכול להיות שזה הכל העניין. למה לאט לאט? עד 13 נתנו לו אפשרות להתכונן. בשביל זה יש מצוות חינוך הבאים, שמחנכים אותו עד גיל 13, מכינים אותו לחיים, מסבירים לו, ומכאן מעלה הוא בר מצווה. אתה אומר ככה זה וזה, הוא אי אפשר לשנות כלום. אפשר. לחזור בתשובה אפשר. וזהו. אמרתי שיש לי הצעה יותר טובה. אם נחזיר את העם בתשובה, לא יהיה מכות. מה יהיה באחרית הימים בימות משיח? ומלאה הארץ דעת השם כמים להם מכסים, ובלה המוות לנצח. אז למה לא עכשיו? כי אתה עוד לא עשית תשובה כמו כולם. אז מה, עד שלא נעשה תשובה? בדיוק, זה מה שכתוב, בדיוק. אין ישראל נגאלין אלא בתשובה, ואם לא יעשו תשובה, מעמיד עליהם מלך שגזרותיו קשות כהמן, וחוזרים בתשובה בעל כורחם. עכשיו תבחר, אתה רוצה מרצון או בכפייה? אברהם אבינו אמר לפני השמדת סדום, אם יהיו 50, אם יהיו 40, נכון, אם יהיו זה. נכון, ולא מצאו. אולי גם אנחנו נבוא לקדוש ברוך הוא. בוא. תגיד, יאללה, נו, תגיד. גם משה התפלל על עם ישראל. תגיד, נו. התפלל על עם ישראל. תגיד. נכון. מה אני עושה? גם מתפלל, גם ברך, גם חלק, גם הכל, ומשתדל. אבל יש כאלה שעדיין עומדים ומסתכלים, אתה מבין? בוא נראה, מי, מה, מו, נראה. עוד מעט, לאט, לאט. שוויה, שוויה, קומסי, קומסה. בינתיים אני רץ, והם הולכים לנוע, שותים נס קפה, מבסוטים, רואים אתם בלוויזיה, ויאללה, חיים טובים. איך הם לא רואים בלוויזיה, אם זה, אם אלה המנהיגים שלנו? הפוך, לא צריך לראות, כי מה יש לראות? הבנת, עיוני? אני מבין הכל, אני לא מקבל את הסבל. נכון, רחמונס על עצמנו. אדם אומרים לו, לא להכניס את היד לחשמל, כי זה גורם לפחמים, אבל הוא אומר, זה גם דגדג. אבל אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. נכון, נכון. ראית פעם אבא אומר לבן שלהם, תעשה ככה, אני מרסק לך את הפרצוף עם גרזן? ומה, ראיתי גם שהוא מרסק. אבא ירסק לבן שלו. ראיתי ילדים הורים שזורקים את הילדים גם מהגג. אבל אלה לא הורים, אלה מוקעים מהחברה. מוקעים לאחר מעשה. אז מה, נקי חס ושלום? לא, אבל אתה צריך... זה מה שעושה כל יום. אבל אני שואל לך, ראית פעם הורה שלוקח את הילד לעקור שן? אבל הוא ברא את העולם. אני שואל, האבא לא המציא את הילד. ראית אבא... אם האבא היה יכול, הוא היה עשה לו שם בריאה מלכתחילה. ראית אבא שלוקח... אני אומר לך נכון. לוקח את הבן לעקור שן? תכף נראה. לעקור שן, לקחת פעם ילד קטן? שהוא צוחק, אבא לא! הוא עוזר לרופא שיעקור לו את השן. והקדוש ברוך הוא ברא אותנו, יכול להימנע מזה. עוד פעם, למה אתה עונה? ראית או לא ראית? ראיתי. האבא הזה הוא רשע או שהוא צדיק? צדיק. למה הוא צדיק? הוא עוקר לו שן.
בוודאי, הוא האחרית שלו, תהיה יותר טובה. אחריתו תהיה טובה. איזה תשובות. זאת אומרת, לא חשוב מה עכשיו אתה מרגיש, אלא מה האחרית. הקדוש ברוך הוא דואג לאחרית. אני רוצה שעכשיו יבוא משיח. לא. למה אתה אומר לא? אתה צריך להגיד כן. לא, אין עכשיו. אבל אתה צריך להגיד כן. אין עכשיו. אם היה בא הרגע משיח, היו הרבה אנשים הולכים לגיהנום. אז השם מעכב עוד קצת, עוד קצת. תגיד לי, ואין פה חצי מהאנשים שכבר בגיהנום? אז אנחנו רוצים לקרב אותו. אז מה זה משנה? שיבוא כבר, יגמר כל הסדר הזה. העיקר בשבילך, אתה דואג לעצמך, רחמונס. מה עם כולם? אני לא צדיק, אני גם דואג לזה. אז אנחנו משתדלים להספיק, חכה סבלנות. כל זמן שהשם נותן אפשרות ואורכה שנחזיר יותר אנשים בתשובה, זה טוב, הפוך, זה רחמונס. אבל אם השם היה מחליט לסגור עניין כמו שאומרים עכשיו, רחמנא ליצלן, מה היה קורה עם הרוב? הרוב היהודי עדיין לא שומר תורה ומצווה. לא, אנחנו לא עושים מספיק. בדיוק, זה מה שאני אומר, DVD. זהו, DVD. אתה יודע כמה דיסקים שאתה ראית? אתה מכיר משהו יותר טוב מזה? אני, מה שאני יודע, ראיתי המון קלטות שלך ואני עדיין לא... אתה ראה רחמונס. אז צריך לעשות דברים יותר. רחמונס עליך. צריך לעשות דברים יותר. אין, אז צריך איזה קווץ'. רק עם קווץ'. לא, רק דיסק. מהפכה צריך. לרגע, מה זה מהפכה? איך עושים? איך עושים? ילמדנו רבנו. רעיונות? אני יכול לשבת? לא, לא צריך. אל תביא לי, אתה בטח מבושל על זה כבר. כן, מה הרעיון? אני יושב איתך. לא, לא הייתי, אין לי זמן. תגיד רק מה הרעיון. אם אני אגיד רעיון... אמרת, נלך לכותל המערבי קודם. נלך נתפלל וזהו. לא, נלך לזעוק, כולנו ביחד. מה נזעק? אני חושב שגם כתוב ש... אבל מה נזעק נכון? מה נזעק? נזעק למשיח, שיבוא עכשיו. נאו, משיח, נאו, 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 נאו. מה, לא רוצה, אז מה המטרה? ואז אתה חושב שהוא יבוא? הוא יגיד למי? לזה שראה כמה דיסקים עוד לא חזר בתשובה. למי? 2,000 שנה, רב. 2,000 שנה, אתה... הוא ידע שזה משיח. אתה אחד מ-2,000. אז מה, אבל הוא ידע שגם תהיה גאולה בסוף. הוא רוצה שכולם יגאלו. זה לא טוב? נכון, יש גם כאלה. אבל אתה יודע, חיכינו 2,000 שנה להגיע לארץ ישראל ואנחנו פה. אז עוד כמה שנים גם נזכה למשיח. מה הבעיה? חיכינו וזכינו, נזכה גם לזה. יש לי שאלה. שאלה מתי תלויה בכם, לא בי. הרב, אם אנחנו... שאתם תחזרו בתשובה. בטח שיכול להיות, עובדה. עובדה, עובדה שבמבול היה הכל רע ושמד העולם. ועובדה. שתהיה, שכשיבוא עם עוד משיח, יהיה רק טוב בעולם. הרב, שאלה חשובה. אז אם אתם תוסיפו את עצמכם... נכון, גם זה לעומת זה. אם נכריע, אם נכריע, אנחנו נכריע ונוסיף למשקל, עד שנכריע. לכן כתוב שצריך לראות שהעולם מחצה למחצה. וכל אחד שמוסיף עוד מצווה מכריע את העולם כולו לקף טובה. אם לא מכריע לקף חובה. אז כל פרט ופרט צריך לדאוג להוסיף עוד קדושה ומצוות בעם ישראל. כמו שאנחנו מתקדמים בדורות, הטכנולוגיה מתקדמת. אז מה? אף, מה פתאום? אני משתמש בכל הקדמה, בכל הטכנולוגיה בשביל להפיץ יהדות. אינטרנט להפיץ יהדות, CD, DVD, MP3, כל דרך שרק עומדת לפניי, אני מפיץ יהדות, עיתונים, גנזי המלך, בתי כנסת, הכל, הרצאות, סאונד, אתה רואה, מצלמות, הכל, אני משתמש בכל הטכנולוגיה להפיץ יהדות. אבל כמו שאתה מתקן, הרבה יש כאלה שעושים. נכון, תעזור לי להיות מהמתקנים, תבוא תצטרף, תפיץ עליו ותראה איך זה הגיע. מה לעשות? גם זה לעומת זה, עשה אלוקים. שאלה חשובה אחרונה. כן. ארץ ישראל, לא ארץ ישראל, כל ה... אתה למדת בישיבה פעם, נכון? הייתי פה ושם. וואי וואי וואי, ארץ ישראל. תשמע, לא, ברצינות. כן. זה ידוע שהציונים פה גם עשו מאומה שלמה. כן. ידוע. מי שקצת קורא את ה... אתה לא צריך לפחד, אתה יכול להגיד. יודע, מי מפחד? אני מפחד? מפחד. השאלה שלי, אם אני רואה שפה קשה לי... שמה? אני רואה שפה קשה לי. קשה לי עם המדינה הזאת והציוני נשאל, למה יש להם קליפה חזקה? אם אני מרגיש שאני רוצה לעזוב. כן. זה בסדר, זה בסדר. זאת אומרת, או שאם נולדתי פה, אני אשאר פה וזהו. ויחיה פה. תראה. וכל התיקון שלי אולי, למה לברוח לשם, לשם. תראה,
אדם לא יכול לברוח לשום מקום, ואיפה שאדם ילך, יד השם תשיגהו. זה אחד. שתיים. אנחנו בהיכל, כן? אם אני לא דתי... קדושת ארץ ישראל, קדושה גדולה ונוראה, ובפרט למי ששומר תורה ומצוות. ארץ של, אוויר של ארץ ישראל מחכים. ללכת לארץ תומעת העמים, אין בזה שום פרס, זה רק עונש. קוראים זה גלות, אם אתה לא יודע. אם אתה רוצה לבחור בגלות מרצון, בעונש לבד, מה השאלה בכלל? אנחנו עדיין בגלות, אבל. נכון, אנחנו בגלות רוחנית ויש גלות פיזית. אתה רוצה גם את הפיזית. השאלה אם אתה רוצה שתי גלויות, יעני להיכנס לבית סוהר ולצינוק. הבנת עיוני? ועוד קוראים לזה אמריקה היום. לא כל כך הבנתי, כן, אבל... לא יודע, נראה לי שיש פה יותר קושי ליהודי להיות יהודי. נכון, נכון, בגלל הציונים אמרת. כן, כי הם מלגלגים, הם זלזלים ועושים לצונוס. ועושים לצונוס, שפת קודש, כן. וזהו, ככה זה, אבל מה? למרות כל זאת, לאברהם אבינו היה יותר קשה. כי הוא היה בעולם של עובדי עבודה זרה, כולם אהבלים, והוא ניצח אותם עם העקשנות שלו. ואנחנו צאצאיו, ואם נתעקש, ננצח. ותמיד העם היהודי התעקש וניצח. ותמיד מעטים מורבים. בתומעה הייתה יותר גדולה, והקט קטן, קט קטן שלי, הפך שמן, הצליח נגד כל תרבות יוון ורומי. זאת אומרת, זה שהייתה עלייה וזה, זה עבירה על אחת משלוש השבועות, אבל כרגע, כרגע כשאני כבר נמצא פה, אתה אומר, אני לא עברתי את שלוש השבועות. אתה לא עובר על שום דבר, אתה יושב בארץ ישראל, מקיים מצוות ארץ, ישיבת ארץ ישראל, ואין לך שום בעיה, ואתה כמו אברהם שזכה, ולא כמשה שלא זכה. אבל אני גם חי את הכלכלה הציונית בעצם זה שאני אתה לא פה. חיה שום דבר, אתה חי ותחיה ותבזבז את הכסף על דברים טובים, והכל יהיה טוב. והם ישרתו אותך ואתה תהיה מבסוט. אמן. רגע, ברוכה, אתה ברוכה. שם ציצית? הברוכה. אתה... זה לפני יומיים. נו, הנה, הגיע הזמן, אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. בסדר, זה קיצי, בוא. אני מוכן לקבל עליו. באיזה ישיבה היית? תגיד, תגיד. ישיבה חשובה, אני מבין. אני הגלתי עם החסידים בלונדון. כן. וגם הייתי באור יקר קצת. הבנתי. אור יקר זה לא... אבל החסידים זה היה משהו. החסידים זה היה משהו, אני ממליץ לכל אחד. שם יש יהודים. אשריך. נו. שחיינו, קיימנו, הגיענו לזמן הזה. אמן. חזק וברוך. רגע, מה השם ושם האמא? יוסף לוגסי בן? בן שרה. תזכה בעזרת השם לשוב בתשובה שלמה וזיווג הגון מהרה בהרבה רחמונוס. מי רוצה עוד ציצית לפני שממשיכים? מי רוצה ציצית שיבוא לכאן? תכף זה ייגמר, אחר כך תבקשו, לא יהיה. אז מי שרוצה בבקשה, אתה רוצה ציצית? ציצית, מי רוצה ציצית? בוא, מהר. אתה קיבלת כבר שבע פעמים. כן, ציצית. בוא. רק רגע. ציצית. בבקשה, קח. בבקשה. נכון, חזק וברוך. קדימה, קח בחורצ'יק. הנה זכית, שהחיינו. מי רוצה ציצית שיבוא? הנה, קח גם אתה. מי עוד? מי מהנשים רוצה כיסוי ראש? מי רוצה עוד ציצית? בבקשה. מי עוד רוצה ציצית? כיסוי ראש? כן. מי רוצה כיסוי ראש? את? בבקשה. תן לה. בבקשה. תכף נראה. לא עכשיו. עוד מעט. כך.
עוד ציצית? בוא. מי עוד ציצית? בואו, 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 מהר, מהר, מהר. בואו לפה, לפה, לפה. הנה כך, זכית. בואו. עוד מעט. כך, בבקשה. כך. כך. תכף. כך. תכף, רגע. כך. כך. מי עוד רוצה ציצית? בוא! בבקשה. נשים רוצות כיסוי ראש, שישי שבת להתחיל. מי שלא נשואה פתורה עדיין. היא קיבלה בסדר. כך. אתה גם? כך. מה? כן. כיסוי ראש, בבקשה. תן לה. בבקשה, שישי שבת. כן, בבקשה. בבקשה, ציצית. קיבל. בבקשה. בחור. בבקשה. סיוון. בת אינס, הצלחה בלימודים. מי עוד, ציצית? בבקשה, שים כיפה. קח כיפה. קח כיפה! עוד ציצית מי? שמחה בת אסתר בריאות. תן לו. רק רגע. דולי דליה בת קמיני יושב עם מלא משאלות לבעל לטובה. כיסוי ראש. בבקשה. גואל בן רחל ענת בצלחה וכל הילדים, בריאות שלמה. עוד ציצית וכיסוי ראש? מי שרוצה ללכת לישיבה, קח את הפרטים. בבקשה. דליה בת בדרה, זיווג הגון. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, הם ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם. הקדוש ברוך הוא יתמלא עליכם ברחמים, יזכה אתכם לבריאות שלמה ואיתנה, סייעתא דשמיא, הצלחה, רפואה שלמה, פרנסה טובה, זיווגים הגונים, זרע חי וקיים, והתמלאו משאלות לבכם לטובה. להיברך את המארגן בכל מיני דמיטב, הצלחה, נחת, סבלנות, לא יוציא אותו מהבית, יבנה בית נאמן, ימשיך להגדיל תורה ויאדיר, ויצליח בעזרת השם, וכל טוב אמן סלע. שלמה מהרה בכל האיברים. Ah.
שעה, תשמע. חצי שעה מוסר. מה הגיד מה? יש פה... מה הגיד?